ברוכות הבאות, ברוכים הבאים. בשבוע שעבר התחלנו לדבר על עדשות, דיברנו על עדשות כמה כיוונים כשהתייחסנו להם בתור מין אובייקטים או רכיבים אופטיים גמורים או מבחוץ, אז התייחסנו קודם כל לאנלוגיה שלנו של מין מנסרה כזאת, מנסרה ברוחב משטח זוויתי שהולך ומשתנה, עם הגובה, ולכן קיבלנו שהשבירה היא לא תמיד באותה זווית, אלא שזווית השבירה תלויה בגובה. ראינו כזכור שקרן על הציר האופטי לא נשברת בכלל, אבל קרניים גבוהות יותר במקרה כזה הולכות להתמקד, זו עדשה מרכזת, שהיא במקרה הזה דו-כמורה, קרניים ככל שהן גבוהות יותר, הן תסתנה יותר, ואמרנו שתהיה איזושהי נקודת מוקד שאלה הקרניים מקבילות, שמגיעות למקביל, תתמקדנה. לחילופין, הייתה לנו עדשה מפזרת, שיכולה להיות או דו-כאורה, או אפילו מספיק שהיא תהיה כמורה-כאורה, חצי-כמורה, חצי-כאורה, כל עוד הצד הכאור יותר משמעותי. אז למשל, עדשה כזאת, יש לה פן כמור ויש לה פן כאור, כאן משמאל כמור, מימין כאור, אנחנו רואים שרדיוס הקמומיות הכאור יותר קטן, לכן הקמומיות שם יותר גדולה, והעדשה הזאת היא בסך הכל עדשה יותר כאורה מכמורה, או עדשה מפזרת. בתרגול גם ראיתם את האנלוגיה בין שני סוגי העדשות האלה, מרכזות או מפזרות, לבין מראות. היינו מסמנים עדשות מרכזות במין סימון כללי כזה של חץ, של קו עם חיצים שפונים פנימה, עדשה שמרכזת, לעומת עדשה שמפזרת עם חיצים שפונים החוצה, ומה שמבדיל בין העדשות השונות זה בעצם מרחק המוקד, או באופן דומה, העוצמה האופטית של העדשה. אז לעדשה מרכזת הייתה לנו עוצמה אופטית חיובית, ולעדשה המפזרת הייתה לנו עוצמה אופטית שלילית. מה שאומר שעדשה אופטית, עדשה עם עוצמה אופטית חיובית, תגדיל ורג'נס של קרניים שנכנסות אליה, ועדשה עם עוצמה אופטית שלילית תקטין ורג'נס של קרניים שנכנסות אליה. בעצם מפזרת ומרכזת, ובהרצאה, בתרגול ראיתם גם את איך אפשר לשלב מערכות כאלה, בעצם בדומה למראות. אפשר לקחת איזשהו עצם, מצד אחד של עדשה מרכזת או מפזרת, תלוי בסימן של העוצמה האופטית, ואפשר לחשב U, ובתוך זה למצוא V, לפי נוסחת קודשי העדשות, שהיא אותה נוסחה שאנחנו מכירים, אחת חלקי U ועוד אחת חלקי V, שווה 1 חלקי F. וה-F הזה היה מרחק המוקד של העדשה, שבעצמו שווה 1 חלקי F שווה לעוצמה האופטית של העדשה שסימנו ב-F גדולה. אז זה עוד גרסה של נוספת לוטשי העדשות, הפעם כבר ממש עבור עדשות, אבל רואים באופן ברור גם את האנלוגיה בין אלה לבין מראות. שמראה כמורה או כאורה, היא בהתאם מפזרת או מרכזת, וכאן עדשה שהיא או יותר כמורה או יותר כאורה, גם תהיה מרכזת או מפזרת. בשיעור הזה אנחנו ניכנס קצת יותר לעומק המתמטי של מאיך זה מגיע, איך זה קורה, ואיך אפשר לחשב את צד ימין כאן, העוצמה האופטית ומרכז המוקד של העדשה, לפי התכונות הפנימיות של העדשה עצמה, כלומר לפי הגיאומטריה שלה, גיאומטריה, ולפי החומר. אלה שני הפרמטרים שיקבעו לנו איך העדשה מתנהגת, או מה העדשה עושה לצורך העניין לאוסף קרניים שנכנסות פנים. וזה יהיה מסובך מתמטית, אבל אנחנו ניקח כל מיני קירובים, כרגיל קירובי זוויות קטנות,
אחר כך ניקח את קירוב העדשה הדקה, ועוד קירובים שיעזרו לנו להתמודד ולפשט את המערכת הזאת. אז שאלות לפני שאנחנו מתחילים. יש לי שאלה על מראה שציירת שהיא הצד השלה כמור והצד השני כעור. זו לא מראה, זו עדשה. עדשה. אבל... כן. Okay. הצד הכעור שלה, האר גדול האר של כמור? הפוך. אם אר אחד זה הרדיוס של הצד הכמור, ואר שתיים זה הרדיוס של הצד הכעור, אני יכול להשלים... לראות פה איך אני משלים את זה לעיגול, ואני רואה שאר 2 הוא מין עיגול כזה יחסית קטן, בזמן שאר 1 הוא עיגול הרבה הרבה יותר גדול. נכון? הוא יהיה משהו כזה. הבנתי. אר 1 כאן גדול מאר 2, אבל אנחנו זוכרים שהקמומיות הולכת כמו 1 חלקי אר, נכון? כשאר שווה לאינסוף, הרדיוס הכי גדול שיכול להיות, זה בעצם קו ישר, הקמומיות היא אפס. מה שזה אומר זה שהקמומיות 1 חלקי R1 קטנה מהקמומיות 1 חלקי R2. ובמקרה הזה אני אסמן פה הכל בערך מוחלט, כי אנחנו לפי הסכם הסימנים שלנו, במקרה הזה R1 חיובי ו-R2 שלילי, אז אני אשים הכל בערך מוחלט כדי שזה יהיה ברור, אבל הגיאומטרית זה אומר, שהרדיוס של החלק הכמור, הפן הכמור, הרבה יותר רחוק, הרבה יותר גדול מהרדיוס של הפן הכעור, ולכן הקומיות בצד הכעור היא זו שגדולה יותר, זה יותר כעור מכמור, ולכן זו עדשה מפזרת. גם דיברנו על זה שאפשר לראות את זה ישר בעיניים, בזה שהאמצע פוצר והבסיסים רחבים יותר. לעומת עדשה מרכזת, שבה האמצע שמן והקצוות הם יותר צרים. אז אם האמצע יותר רחב, זו עדשה מרכזת, ואם האמצע הוא יותר צר, משהו כזה, אז זו עדשה מפזרת. וראינו את זה בשיעור של דבר באנלוגיה למנסרות. אוקיי. למה בעצם... יש לי שאלה גם. רגע, שחר אני חושב? כן. יש לי שאלה. למה בעצם, כאילו, יש עדשות שהן מאגזות, יש עדשות שהן מפזרות, למה בעצם יש לי את השילוב בין כעור לכמור? כאילו, כדי להקטין את הפיזור, להגדיל את ה... כאילו, לא הבנתי למה יש שילוב של שתיהן ולא רק אחת מעקדת, אחת מפזרת. כל מיני סיבות יכולות להיות. למשל, עדשה שבה יש פן כעור ופן כמור, שזו עדשה מאוד מאוד סטנדרטית, במשקפיים וכדומה, שלי למשל, אפשר בעצם לקרב אותן הרבה יותר ולהכין עדשה יותר קטנה. כלומר, בסך הכל היא יותר רזה. אנחנו יכולים בעצם לקרב את הפנים מאוד אחד לשני. וזה עוזר כי אז יש לנו פחות מרחק לקרניים, לצבור מרחקים או להתפזר אחת מהשנייה בתוך העדשה, ואז מקבלים תמונה עם פחות עיוותים. אנחנו נדבר בהמשך השיעור הזה, לקראת הסוף, אולי בשיעור הבא, על עדשה עבה, ונראה כמה בלגן יש כשהעדשה נהיית יותר ויותר עבה. אז כאילו היותר מצוי זה אלה שהן משולבות, שהן כמור וכעור כביכול? כן, זה גם מסיבות אסתטיות, גם מסיבות של גודל העדשה. יש הרבה יתרונות ללעשות עדשות שהן חצי-חצי. יש לי גם שאלה. כן. לא לגמרי הבנתי את הגרף שעושים של הדמות כתלות בעצם. אם אתה יכול להדגים בבקשה. אז במקרה הזה הנוסחה שאנחנו משתמשים בה היא נוסחת עדשי העדשות, וזו בדיוק אותה נוסחה שאתם מכירות ממראות. מה זה אומר? התכונות של ה... אלמנט האופטי, שיכול להיות או עדשה או מראה, נכנס בצד ימין, והוא בסך הכל מגולם בגודל הזה F, מרחק המוקד של העדשה. אבל יש לנו U, שהוא מיקום העצם, ואז V, מיקום הדמות. ואנחנו זוכרים כבר ממראה, נכון, הייתה לנו איזושהי מראה,
עם מרחק מוקד F, ואנחנו זוכרים שאם אנחנו לוקחים איזשהו עצם U ושואלים איפה תהיה הדמות, אז היה לנו הבדל בין עצם שנמצא משמאל למרחק המוקד F, או עצם שנמצא מימין למרחק המוקד F. נכון? מה, ממה זה נבע? זה נבע מכך ש1 חלקי V שווה ל1 חלקי F פחות 1 חלקי U, מה שאומר שאם U גדול מ-F, אז 1 חלקי U קטן מ-1 חלקי F, ואז 1 חלקי V גדול מ-0. כלומר, V גדול מ-0, ואנחנו מקבלים דמות ממשית. מצד שני, אם U קטן מ-F, אז 1 חלקי U גדול מ-1 חלקי F, אז 1 חלקי F פחות 1 חלקי U זה מספר קטן פחות מספר גדול, כלומר זה שלילי. כלומר, 1 חלקי V שלילי, ואז V שלילי, והדמות היא מדומה. ודיברנו על המקרים האלה במראות, אנחנו רואים שבעדשות זה בדיוק אותה נוסחה, אנחנו נשים פה איזשהו ציר אופטי, עם עדשה במקרה הזה, אנחנו רוצים ש-F יהיה חיובי בדוגמה הזאת, אז זה תהיה מראה מרכזת עם איזשהו F חיובי, ואנחנו נראה שיש לנו את המרחק F משמאל וגם מימין, אבל רגע נתעסק בצד שמאל, אם יש לנו עצם U, הוא יכול להיות משמאל למוקד או מימין למוקד. משמאל למוקד הוא ייצר דמות ממשית. מימין למוקד, כלומר בין המוקד לבין העדשה, הוא ייצר דמות מדומה. על גרף אפשר לסמן את ציר U, ליתר דיוק את ציר 1 חלקי U, כדי שזה יהיה לינארי, ואת ציר 1 חלקי V. כש-1 חלקי U שווה 0, כלומר, אנחנו על הציר האנכי, זה אומר ש-U שווה אינסוף, כלומר, הדמות היא באינסוף, אנחנו יודעים שקרניים שמגיעות מאינסוף נפגשות, איפה? קרניים שמגיעות במקביל... במוקד, בדיוק, קרניים שמגיעות מאינסוף, מקבילות לציר האופטי, נפגשות במוקד. כלומר, V שווה F, 1 חלקי V שווה ל-1 חלקי F. נסמן פה 1 חלקי F. זה קרניים שמגיעות מאינסוף. ב-U שווה אינסוף, 1 חלקי U שווה 0. ככל ש-U הולך וגדל, 1 חלקי... סליחה, ככל ש-U עכשיו ילך ויקטן, מאינסוף יקטן לכיוון 0, 1 חלקי U ילך ויגדל. ואז אנחנו רואים מהמשוואה כאן, ככל ש-1 חלקי U גדול יותר, 1 חלקי V יהיה קטן יותר, קו ישר עם שיפוע שלילי, שיפוע שיורד. אז נקבל קו כזה. איפה הוא יפגוש את הציר האופקי? זה קורה כש-1 חלקי V שווה ל-0. כלומר, בדיוק ב-1 חלקי F שווה ל-1 חלקי U, כלומר, ב-U שווה ל-F. אז כאן 1 חלקי U שווה ל-1 חלקי F, כלומר U שווה F. מה זה אומר? זה אומר שאם העצם נמצא במוקד, הדמות תהיה באינסוף, V יהיה אינסוף, 1 חלקי V יהיה 0. בדיוק כמו שראינו במראות. עצם במוקד יוצר דמות באינסוף, עצם באינסוף יוצר דמות במוקד. בין לבין יש לנו קו ישר, בקשר לא בין U לבין V, אלא בין 1 חלקי U ל-1 חלקי V. אוקיי? בשפה של ורג'נס אגב, היינו קוראים לזה, שהוורג'נס של הדמות בדיוק שווה לעוצמה האופטית של העדשה או מראה, ועוד הוורג'נס של האובייקט. והנה אנחנו שוב רואים את אותו קשר לינארי, קו ישר, אם האובייקט נמצא בוורג'נס 0, כלומר קרניים מקבילות עצם באינסוף, אז הוורג'נס של הדמות יהיה שווה בדיוק לעוצמה האופטית, כלומר הדמות תיווצר במוקד, באחד חלקי, הוורג'נס של 1 חלקי F אומר מוקד, דמות בדיוק ב-F, V שווה F, להפך, אם הדמות היא ב-0, אז הוורג'נס של האובייקט שווה למינוס העוצמה האופטית, כלומר U שווה שוב ל-F. אז
עצם באינסוף זה וירג'נס של אפס שיוצר דמות במוקד, מצד שני, עצם במוקד, שזה וירג'נס מינוס אחד חלקי F, יוצר דמות באינסוף, זה וירג'נס אפס. אז הקשר הזה הוא לינארי בין הוירג'נסים, או אם רוצים, לינארי בין אחד חלקי U ואחד חלקי V. שאלות. יש לי שאלה שבעבר אמרנו על דמות שהיא דמות ממשית או מדומה במראות, אבל בעדשות אומרים שהיא בצד העצם או בצד השני מהעצם, כן? כן, אז אנחנו מראה מרכזת לצורך העניין, מה שאנחנו מצפים שהיא תעשה, זה שאם יש איזשהו עצם, אז היא תרכז את הקרניים והן תיפגשנו באיזושהי נקודה. אז אם הן מקבילות, זה ייפגש על המוקד, אם זה מקביל לציר האופטי, תפגשנו במוקד לצורך העניין, ונקבל כאן דמות ממשית. דמות ממשית במובן שזה מפגש של המשכי קרניים, קדימה, עם כיוון ההתקדמות. קרניים מגיעות, עוברות את ההדשה, ונפגשות באיזושהי נקודה. זאת תהיה דמות ממשית. דמות מדומה זה מה שיהיה אם יש לנו עצם שנמצא יותר קרוב לעדשה מהמוקד שלה. כן, זה הדוגמה כאן, אם היו הקרוב יותר. למה? כי עכשיו הקרניים שמקבילות לציר האופטי, אמרתי להגיד כאן, לא, אני חושב שבעדשה כמורה, בעדשה הזאת זה לא יקרה, אבל אם אני אקח דווקא עדשה הפוכה, עדשה מפזרת, זאת אומרת כאן, אז אני רואה עכשיו שאם יש לי איזשהו עצם, קרניים מקבילות תישברנה דווקא החוצה. מה זה אומר? בוא נעשה את זה בהגדלה ויותר עדין. זה אומר שהקרניים עכשיו, קרניים שמקבילות לציר האופטי, כבר לא תיפגשנה בהמשך הקרן ימינה, לא תהיה לי דמות ממשית, תהיה לי דמות מדומה. כלומר, אם אני אקח את המשך הקרניים אחורה, אז אני אקבל נקודת, את המוקד בעצם, את נקודת מפגש של הקרניים המקבילות, ואני אקבל דמות מדומה. דמות מדומה. כי זה מפגש לא אמיתי של המשכי קרניים, זה מפגש מדומיין של המשכי קרניים אחורה. במקרה הזה זה יהיה המוקד, בגלל שהקרניים שמגיעות הן מקבילות לציר האופטי, קרניים שהן מקבילות לציר האופטי נשברות באופן כזה שנראות כיוצאות מהמוקד או נכנסות אל המוקד. אז עדיין מפגש הקרניים הוא במוקד, הוא על הציר האופטי והוא במוקד, אבל במקרה הזה זה מדומה, זה לפני ההדשה. אוקיי? שזה באנלוגיה למה שראינו במראות, נכון? במראות, אם היה לנו איזשהו עצם מאוד קרוב, אז הקרניים היו יכולות להשתקף, זה היה הרדיוס, והיה לנו איזושהי השתקפות, והמפגש קרניים, אם אנחנו לוקחים שתי קרניים מקבילות, היה יוצא מאיזושהי נקודה דמיונית, כלומר, מעבר למראה. הקרניים היו חוזרות ככה, וההמשך המדומיין שלהם אחורה, היה מפגש הקרניים. במקרה הזה, שוב המוקד של המראה, אבל בסימן מינוס. הקרניים הקבילות זה יהיה בסימן מינוס, ואחרת זה יהיה תלוי בעצם במיקום של העצם, כן? כלומר, היה לנו איזשהו U ובעצר V, ובמראה היינו מבדילים בין U, בין V שלילי לחיובי, דמות מדומה או ממשית. אותו דבר קורה כאן במראה ובהדשה, אם V שלילי, הדמות היא מדומה. אם V ממשי, אז אם V חיובי, אז הדמות היא ממשית. ההבדל כאן הוא בין קרניים שמתרכזות לאיזושהי נקודה בהמשך הקרן, לבין קרניים שמתרכזות לנקודה בעבר המדומיין של הקרן. ואיך מציירים גרף של הכאורה? מה זאת אומרת גרף? כזה?
קונברג'נס? אז ההבדל היחיד יהיה שבמראה קאורה ה-F שליל או עדשה מפזרת, ה-F הוא שלילי. נכון? ה-F יהיה לנו כאן, 1 חלקי F יהיה מתחת לציר, כי F שלילי. חוץ מזה הכל אותו דבר. 1 חלקי U שווה 1 חלקי F פחות 1 חלקי V, או אם רוצים 1 חלקי V שווה 1 חלקי F פחות 1 חלקי V. מראות או לעדשות? מה? הגרפים ממראות או לעדשות? גם וגם, זו אותה נוסחה ולכן אותו גרף. נכון? זה תמיד אותה נוסחת לוטשי העדשות שלנו. ובדיוק היופי כאן הוא שאנחנו יכולים את כל המידע על האלמנט האופטי שלנו, מראה או עדשה, לארוז בגודל אחד, ה-F גדול שזה העוצמה האופטית, או 1 חלקי F שזה 1 חלקי מרחק המוקד. ואם 1 חלקי F שלילי, אז אין שום בעיה, נקבל שנקודת המפגש עם הציר היא שלילית. והנה הגרף. אז אין משהו שונה ביניהם? בין מראה לעדשה, בניסוח הזה אין הבדל. כשמציירים את זה צריך כמובן לזכור האם זו עדשה או מראה, כי בעדשה הקרניים עוברות דרך העדשה לצד השני, ובמראה הן חוזרות אחורה. וזה משנה את הקונבנציה שלנו, של הגדרת הוורדנס והכיוון X, אבל הניסוח, כשזוכרים את הסימנים כמו שצריך, זוכרים איפה נמצא אובייקט של מראה או עדשה, ואיפה אמורה להיווצר הדמות של המראה או עדשה, הנוסחה היא אותה נוסחה, ולכן הגרף הוא אותו גרף. אז אם הם אמרו לנו לכתוב גרף של עדשה מפזרת, נכתוב את זה וזה יהיה קבוע את הגרף, אם הם אמרו גרף של עדשה מרכזת ועדשה מפזרת, נכתוב אותם? זה יהיה אותו גרף. אותו, אם מגדירים את U באותו אופן ואת V באותו אופן ואת F באותו אופן, הקשר המתמטי הוא אותו קשר מתמטי, ולכן הגרף הוא אותו גרף. והחלקים כאילו השונים זה אם תהיה מדומה או ממשי? כן, החלק מימין זה כש-U גדול מ-0, כלומר U ממשי, והחלק משמאל זה כש-U קטן מ-0, ואז U, העצם מדומה. מנגד, החלק שמעל הציר זה כש-V חיובי, כלומר דמות ממשית, והחלק מתחת זה כש-V שלילי, כלומר דמות מדומה. אבל מה זה עצם מדומה? אני לא הבנתי. עצם מדומה יכול להיות למשל כשיש לנו שתי מראות, או מראה ועדשה, או כל מיני מערכות כאלה, ואז יכול להיות שבעצם ייווצר עצם מדומה, כן? שהעצם של המראה השנייה יהיה בעצם דמות מהמראה הראשונה, והדמות הזאת יכולה להיות דמות שנוצרת בעצם מעבר למראה. אז הדמות שלנו תהיה מדומה. למשל. הגרף הראשון יהיה למראה קעורה ועדשה מרכזית? ה-F כאן, אנחנו רואים ש-F חיובי הוא מעל הציר, 1 חלקי F חיובי, לכן F חיובי. F חיובי אומר עוצמה אופטית חיובית, זה אומר אלמנט אופטי שמרכז קרניים. אז זה יכול להיות מראה מרכזת, כלומר מראה קעורה, או עדשה מרכזת, כלומר עדשה שהיא יותר כמורה מקעורה. יכול להיות דו-כמורה, כמורה מישורית, מישורית כמורה, כמורה כעורה, אבל היא צריכה להיות בנטו יותר כמורה מכעורה, כדי להיות עדשה מרכזת. איך אני יודעת איפה אני שמה את ה-1 חלקי F בעצם בתוך הגרף? לפי F. לפי הסימן והגודל של F. אוקיי. אז דיברנו שוב בעצם קצת על קצת שימושים לעדשות ולמראות, או איך אנחנו מתמטית משתמשים בגודל הזה, העוצמה האופטית שקשור למרחק המוקד. ועכשיו כאמור נראה מאיפה זה מגיע. אז עבור עדשה, יש לה, כמו שאמרנו בשיעור שעבר, ושוב בשיעור הזה,
בגדול שני פנים. שני פנים, פן שמאלי, סימנו את הרדיוס שלו ב-R1, ופן ימני, שסימנו את הרדיוס שלו ב-R2. מה קורה לקרן שמגיעה לדשה, פוגעת בפן השמאלי? מה קורה לדשה שפוגעת ב... נשברת. היא נשברת. ואז ביציאה היא נשברת שוב. יש כאן שתי שבירות. אבל היא לא אמורה להישבר לכיוון מטה? היא נשברת כאן לכיוון. לא, גם בפנים היא נשברת לכיוון למטה? אז עכשיו אנחנו בדיוק נראה מה קורה כאן עם עם הסימנים, ונעקוב בדיוק מה הם כיווני השפירה. אוקיי. אז מה שאנחנו נעשה זה נפריד בין שני הפנים, ונפתור פן-פן. אז זה מה שנקרא פן בודד מצד שמאל, ואחר כך יהיה לנו פן בודד מצד ימין, וכרגע מבחינתנו הפן הזה הוא פשוט איזשהו חתך כדורי עם איזשהו רדיוס, R1, שמפריד בין צד שמאל שבו יש לנו מקדם שבירה N1, בדרך כלל זה יהיה אוויר, כלומר אחת, או מים או משהו נפוץ כזה, מצד ימין יהיה לנו מקדם שבירה N2. בדרך כלל N2 יהיה גדול מ-N1. זה מצב של זכוכית בתוך מים או זכוכית בתוך אוויר, או כמו שהיה לנו בשיעור שעבר, עם הקשת בענן, טיפה של מים באוויר, אז אפשר עכשיו על הטיפה גם כמין משטח כזה, משטח כדורי, שמפריד בין הצד של החוץ לצד של הפנים, בחוץ יש לנו מקדם שבירה נמוך N1, בפנים מקדם שבירה יותר גבוה N2. אוקיי, בוא קצת ננקה את הסרטוט פה. רגע, יש לי שאלה. כשאני כן. ניגשת לבעיה עם הדשות, אז אני צריכה לפרק את זה לשני פנים? זה תלוי. במקרה הכללי כן, אם הדשה עבה אז כן, אם זה הדשה דקה אפשר לראות שאפשר לפשט את זה יותר. אבל עכשיו אנחנו נדבר קודם כל על המקרה הכללי. אוקיי. אז אני אסמן כאן ציר אופטי, אנסה לסמן אותו ישר. אוקיי, ציר אופטי באמצע, ועכשיו נעקוב אחרי איזושהי קרן שפוגעת, יוצאת מאיזשהו מרחק U, מלצורך העניין המישור הזה, אם הקנומיות היא חלשה יחסית, אפשר לחשוב על הקירוב, על הרדיוס הזה כיחסית מישורי, כמו שעשינו גם במראות, בקירוב זוויות קטנות, אז מרחק העצם יהיה U, ונסמן את הקרן שפוגעת בעדשה. בפן של העדשה. תהיה כאן זווית אלפא. זו הקרן הפוגעת. אוקיי. מה אנחנו יודעים שקורה כשקרן... מה ציירת מה אלפא? ציירתי כאן קרן שפוגעת בזווית אלפא ביחס לציר האופטי, בפן... פן של עדשה, כלומר צד אחד של עדשה, זה אומר שמשמאל יש לי מקדם שבירה N1, מימין מקדם שבירה N2, שהוא נניח כרגע גדול יותר, ואנחנו נעקוב אחרי מה קורה לקרן הזאת, איך היא נשברת. זה משנה על איזה עדשה אתה עובד עכשיו, כאילו נתנו לנו איזה שמונה סוגים. אני עכשיו, אז השמונה סוגים זה בגלל שיש צירופים של שני פנים, כמור, כאור, כאור מישורי וכדומה. עכשיו אני מדבר על פן בודד, אז יש פחות אפשרויות, יש בסך הכל שלוש אפשרויות לפן בודד, שזה מישורי, כמור או כאור. מישורי זה פשוט, כי זה בעצם כמו שעשינו טבלה מקבילה, נעשה לכמור, ואז נסביר למה כאור זה בעצם אותו דבר, או אם רוצים גם מישורי זה אותו דבר, כשמציבים R שווה אינסוף. אבל נתחיל מהמקרה הכי פשוט, גיאומטרית לצייר, פן כמור. שום, זה פן כמור, ברדיוס R1. הרדיוס הזה חשוב, כי
אנחנו זוכרים שהרדיוס אומר לנו מהו הניצב למשטח הפגיעה, ביחס אליו מודדים זוויות פגיעה וזוויות החזרה. אז אני אסמן את הרדיוס, R1, ואני אסמן את ההמשך הדמיוני של הרדיוס. ההמשך הזה חשוב, כי זווית הפגיעה, תטא אחת, נמדדת ביחס לרדיוס. אלמלא היה לי מעבר תווך ממקדם שבירה N1 למקדם שבירה N2, זווית הפגיעה צריכה הייתה להיות שווה לזווית ההחזרה, כלומר הייתי מודד מהרדיוס את אותה זווית תטא אחת, ומקבל בעצם את המשך אותו קו. כן? זו כביכול הזווית שבה קרן הייתה רוצה להמשיך. אבל, זווית תטא אחת, אבל יש לי חוק סנל. חוק סנל אומר לי ש-N1 סינוס תטא אחת שווה N2 סינוס תטא שתיים. אם N2 שלי גדול מ-N1, אני אחלק, אני אקבל סינוס תטא שתיים שווה N1 חלקי N2 סינוס תטא אחת. ואם N2 גדול מ-N1, אז צד ימין יותר קטן, או הזווית פה יותר קטנה, הסינוס יותר קטן, ממה שהיה לי באחת, כי אני לוקח פה את סינוס תטא אחת, כופל במספר ומחלק במספר גדול יותר. כלומר, אני מקטין את סינוס תטא אחת. זה אומר שתטא שתיים קטן מתטא אחת. כמו שאנחנו כבר רגילים לצפות, כשעוברים מתווך דליל לתווך צפוף, הקרן תצמד יותר אל הניצב, אל אותו רדיוס פה. אתה יכול לסמן את תטא שתיים? אני לא מצליחה לראות איפה זה אומר. עכשיו כשאמרתי שתטא שתיים קטנה מתטא אחת, אני יכול לסמן אותה. ותהיה מין זווית כזאת. אוקיי? זאת תהיה הזווית, תטא שתיים, נמדדת מהרדיוס, כלומר מהניצב למשטח הפגיעה, אבל היא זווית קטנה יותר. לא רציתי לסמן אותה קודם, כי לא ידעתי אם היא תהיה גדולה או קטנה. עכשיו אני יודע, היא צריכה להיות קטנה יותר. אני אפילו יודע באיזה יחס היא צריכה להיות קטנה יותר. זה לא תמיד ככה, זה רק אם ה-N2 גדול מ-N1. נכון. סתם דוגמה. זה ככה בכל עדשה? עדשה, בדרך כלל אנחנו נהיה איזשהו חומר צפוף כמו זכוכית, בתווך שהוא אוויר או מים. אז בדרך כלל, באמת, בתוך העדשה יהיה יותר צפוף מאשר מחוץ לעדשה. אפשר לפתור את זה גם הפוך, זה פשוט יהיה אותו סרטוט, אבל עם הקווים בכיוונים הפוכים. אבל במקרה שלנו, אנחנו בדרך כלל נסתכל על קרן שפוגעת מתווך דליל, ונכנסת דרך פן לצד צפוף, לתווך צפוף. הקו האדום זה שבירה? כן, זו השבירה. הקו הכתום פה זה מה היה קורה לקרן, אם הייתה רוצה להמשיך בקו ישר, בלי שבירה, באותו תווך. אם עברנו לתווך צפוף יותר, תהיה שבירה ותהיה זווית כאן במקרה הזה, קטנה יותר. אז אנחנו רואים פה שבירה, ומי ששאלה קודם, רואים שהשבירה כאן היא כלפי מטה. יש לי שאלה. כן. למה בקרן הנחזרת הזווית הייתה מתווך לתווך? כאילו, הזווית הפגיעה תהיה שווה לזווית החזרה, אבל באותו תווך, לא בתווך שני. לא סימנתי כאן קרן חוזרת. יש כאן רק קרן, יש כאן קרן נשברת שהיא באדום, וההמשך הלא אמיתי של הקרן הפוגעת, אלמלא הייתה שבירה, שזה הכתום. אם אני רוצה קרן נשברת, קרן חוזרת, ובכל הדשה יש גם קצת רפלקטיביות, קצת החזרה, הייתי צריך למדוד אותה באמת באותו צד של הקרן הפוגעת, וכיוון שזה באותו תווך, אז גם אותה זווית. הייתי מסמן כאן תטא אחת, וזו הייתה הקרן החוזרת. אוקיי, הקרן הירוקה זה הקרן החוזרת. שאותנו לא מעניינת כרגע, כי אנחנו רוצים לדבר על מה קורה לקרניים שעוברות דרך העדשה, נכנסות פנימה ואז יוצאות החוצה. אבל יש תמיד גם קצת החזרה, וזה במקרה הזה יהיה הקרן הירוקה באותה זווית. בסדר. יש לי שאלה, גם כן. R שווה לשני F? מה? גם כן R שווה לשני F? לא,
אנחנו תכף נראה ש-R לא שווה לשני F, אבל נמצא מה הקשר בין F ל-R. אז איך שמסמנים את תטא זה תמיד מההמשך של הרדיוס לקרן? תטא 2 זה מהרדיוס לשבירה, לקרן המשברת? בדיוק. אנחנו זוכרים מחוק סנל, נכון? חוק סנל אומר שאנחנו תמיד מסתכלים על איזשהו מישור. ביחס למישור, יש קרן שפוגעת, מסמנים את הניצב, מודדים תטא אחת בין הקרן הפוגעת לבין הניצב, זו זווית הפגיעה, ואז זווית תטא שתיים בין הניצב לבין הקרן הנשברת, זו זווית השבירה. והניצב הזה, ביחס אליו מודדים את הזוויות. במישור, זה לא בעיה, הניצב הוא פשוט הקו שניצב למישור, על פני כדור, הניצב שונה בכל נקודה, המשיק שונה בכל נקודה, המישור שונה מנקודה לנקודה, אבל בכל נקודה ונקודה, אנחנו יודעים שהמישור ניצב לרדיוס. ולכן הרדיוסים הם מה שמגדירים לנו את הניצבים למישור הפגיעה בנקודת הפגיעה, בכל נקודה ונקודה על פני משטח כדורי, על פני פן כדורי. לכן מסמנים את הרדיוס, וזו החשיבות של הרדיוס. הוא מגדיר לנו את הכיוון הניצב בכל נקודה, ולכן על פי חוק סנל, מגדיר לנו מאיפה למדוד זוויות, בשבירה מצד לצד. גם יש, יש לי שאלה על רדיוס, לא יהיה אותו רדיוס בעדשה, כי לא יהיה כדור כמו כדור. אז אנחנו מדברים על עדשה שכל פן שלה, יש לה שני פנים שיכולים להיות שונים, אבל כל פן הוא פן כדורי. כמו שהיו לנו בתחילת הסמסטר, כל המראות שלנו היו בעצם חתך מתוך מראה כדורית. אז כאן כל פן עדשה הוא חתך מתוך כדור. מה ששונה מכדור לכדור, מעדשה לעדשה, מפן לפן, זה הרדיוס של אותו כדור, רדיוס העקמומיות של אותו פן. אוקיי. לא הבנתי, אבל פה הרדיוס הוא לא ניצב לנקודה שהקרן פגע. אז אני, באמת הסרטוט מתחיל קצת להסתבך, אז בואו נעתיק אותו מחדש נקי, נסמן כאן ציר אופטי, נסמן איזשהו פן כדורי, נסמן את הרדיוס שניצב לאותו פן כדורי, נסמן קרן שפוגעת בנקודה הזאת, באותם צבעים כמו קודם נסמן את ההמשך שבו הייתה רוצה לנוע, בהתאם לזווית תטא אחת מהפגיעה, אז היא הייתה רוצה להמשיך לנוע באותה זווית תטא אחת, אבל היא לא, היא תנוע במקום זה בזווית קטנה יותר, תטא שתיים. Okay, וזה כאן הרדיוס, R1, הוא ניצב למה שסימנתי בכחול, המשטח שמשיק לכדור באותה נקודה, זו זווית ישרה, כן, זו עד כדי שורי הסרטוט שלי, יש זווית ישרה בין הרדיוס והמשכו לבין המשיק, ואנחנו מודדים את הזוויות בין, זווית תטא אחת, תטא שתיים, זווית הפגיעה וזווית השבירה, בין הקרן לרדיוס לפני ובין הקרן לרדיוס אחרי. גם היה לנו קודם זווית אלפא, שהיא הזווית שבה הקרן מגיעה אל אותו משטח, או הזווית שהיא יוצרת עם הציר האופטי. נסמן עוד שתי זוויות, הזווית כאן למטה תהיה הזווית בטא, זה הזווית שבין הרדיוס לבין נקודת הפגיעה, והזווית ממול, הזווית גמא, תהיה הזווית שבין הקרן הנשברת האדומה לבין הציר האופטי. אוקיי? הזוויות ברורות? הסימון של הזוויות? אתה יכול להגדיר אותן שוב? אלפא הבנתי שזה הזווית שהיא מגיעה עם הציר האופטי. נכון, אלפא זה הזווית בין הציר האופטי לבין הקרן הפוגעת. גמא זו הזווית בין הציר האופטי לקרן הנשברת. ובטא היא הזווית בין הציר האופטי לבין הרדיוס אל נקודת השבירה.
אוקיי. עכשיו אני אעשה בניית עזר. אני אסמן את הגובה של נקודת הפגיעה ב-H. זה גובה, ייצב. וזה נוח לי, כי אנחנו זוכרים שיש לנו את המרחק של העצם, או משמאל, המרחק U, ואת מרחק הדמות, כאן מימין, V, הלו, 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 הלו. האם שומעים אותי? כן, שומעים. אוקיי, הייתה לנו נפילה קלה של האינטרנט באוניברסיטה. אני חושב שזה אותו חוזר. אוקיי. אני חושב שזה חזר. בואו נראה אם עדיין הוא מרשה לי לשתף מסך. אוקיי, רואים? רואים, כן. רואים, אחלה. אוקיי, אז יש לנו כאן את U, מרחק העצם, ו-V, מרחק הדמות. אותם אנחנו נרצה לקשר הרי באותה נוסחה, נוסחת לוטשי העדשות, ואנחנו נעשה את זה כמו שעשינו במראות, דרך הזוויות. והצורה שנעשה את זה היא באופן הבא, נתחיל לרשום את ה... לאסוף ביחד את המשוואות שיש לנו. ומה זה ה-H? H זה הגובה של נקודת הפגיעה. מהציר האופטי אל נקודת הפגיעה. אבל מה הוא נותן לנו? זו בניית עזר, ואנחנו דרכה נגדיר את כל הזוויות. למשל, את הזווית אלפא אפשר להגדיר באמצעות זה שהטנגנס שלה זה H חלקי U. אוקיי? למעשה, אני אסמן פה גודל קטן בירוק אפסילון, שזה המרחק בין הבסיס של H לבין הפן עצמו, ואז הטנגנס של אלפא זה H חלקי U פלוס אפסילון. נכון? אורך הקטע, אפשר לראות שהזווית אלפא היא זווית ראש, במשולש ישר זווית, שהניצב שמול אלפא הוא H, והניצב שליד אלפא הוא U פלוס אפסילון. אז אני ארשום טנגנס אלפא שווה ל-H חלקי U פלוס אפסילון. אותו, אתה יכול לחזור על הקטע עם האפסילון? יש לי כאן משולש, אסמן אותו בכתום. המשולש הזה. זה משולש ישר זווית. זווית הראש שלו היא אלפא, והניצבים בו זה H מול הזווית אלפא, ו-U פלוס אפסילון ליד הזווית אלפא. זה פשוט הסרטוט. מיד אני אטען שבזוויות קטנות אפסילון מאוד קטן, ואז אני אזרוק אותו. אבל בינתיים אני שומר אותו בשביל שזה יהיה פורמלית. כמו שעשינו במראות שהיה את החלק הקטן הזה בצד? בדיוק כמו שעשינו במראות. בדיוק אותו דבר. אוקיי. שנייה, את האר שבסגול, אתה כן. מתכוון שזאת הרדיוס או רק סתם סמל? אר זה הרדיוס, קראתי לו אר אחד קודם, הרדיוס. את הרדיוס אני יכול לראות שהוא בעצם משתתף במשולש הזה, עם זווית, משולש ישר זווית עם זווית ראש בטא. אז אני ארשום טנגנס בטא. אבל לא הבנתי למה את הרדיוס לא ממשיך לחצי את הכדור.
הוא מגיע. הוא כן ממשיך. בגלל זה הטנגנס בטא זה h חלקי r1 פחות אפסילון. פחות אפסילון. אוקיי? r1 הוא כל הקטע הסגול ממרכז המעגל עד לשפת המעגל. אבל המשולש ישר הזווית נגמר קצת קודם, הוא נגמר מרחק אפסילון פנימה. אז הבסיס שלו הוא R1 מינוס אפסילון. על איזה זווית אלפא אתה מתכוון? יש רק זווית אלפא אחת שמסומנת בסרטוט, הזווית השמאלית ביותר, בין הציר האופטי לבין הקרן הפוגעת. אז זה היה אלפא, ועכשיו היה בטא. משולש נוסף, או משולש שאני אסמן באדום, והוא המשולש שגם גובהו H, הבסיס שלו מגיע עד לנקודת הפגיעה, ועולה חזרה. כלומר, זה משולש שזווית הראש שלו היא גמא, נרשום, טנגנס גמא, שווה H חלקי, מה אורך הבסיס, הניצב של היד הזווית? זה V. עד כדי זה שזה V פחות אפסילון. V זה ממש מנקודת הפגיעה עד למעגל, עד לפן, אבל צריך לחזור קצת אחורה, מידה כמות אפסילון. בזוויות הקטנות, האפסילון נעלם? בדיוק. בזוויות קטנות, אפסילון נהיה מאוד מאוד קטן, ולמעשה אפשר לראות פה, אני אסרטט את זה ממש בהגדלה, שאם אני אקח כאן זווית, נגיד, קצת יותר קטנה, נגיד חצי מהגודל הזווית, אני רואה ש-H נהיה יורד הרבה הרבה יותר קרוב. כלומר, הזווית שלי עכשיו היא חצי הזווית, חצי אלפא, אפשר לראות שהגובה הוא בערך חצי הגובה, אבל האפסילון שלי, החדש, הוא הרבה יותר קטן מחצי אפסילון הקודם. למעשה הוא בערך אפסילון בריבוע הקודם. כלומר, כל הגדלים שלי בתרגיל הזה מוכפלים בקבוע, מוכפלים בצורה לינארית, והאפסילון הזה מוכפל בצורה ריבועית, יותר חזקה מלינארית, כלומר הוא שואף לאפס יותר חזק, ולכן בזוויות קטנות, מוצדק להזניח אותו לעומת הגדלים האחרים. אם יש לי גודל, עם כל הגדלים שלי קטנים פי שניים, אבל הגודל הזה קטן פי ארבע, אז באופן יחסי הוא זניח. בזוויות יותר ויותר קטנות הוא יהיה זניח יותר ויותר. כן, בזווית קטנה פי עשר, פי עשרה, אפסילון יהיה קטן פי מאה. אז אני עכשיו באמת אעשה את קירוב זוויות הקטנות, ואמחק את האפסילונים האלה. כשאני מסרטטת, אז אני קודם מסרטטת את הרדיוס, ואז אני מוציאה אליו כאילו את הקרן? זה לא משנה. אפשר קודם את הקרן, ואז ממנה לסמן את הרדיוס. נגיד ככה, הנה סימנתי קרן, ועכשיו אני אסמן ממנה רדיוס. אז אפשר בשני הסדר לא משנה. אוקיי. אז אני מוחק את אפסילון ונשאר עם טנגנס אלפא שווה h חלקי u, טנגנס בטא שווה h חלקי r, ורגע, וטנגנס גמא שווה ל-h חלקי v. אוקיי, יש לי עכשיו קשר בין גדלים גיאומטריים, u זה מיקום העצם, v זה מיקום הדמות, r זה הגודל הגיאומטרי, רדיוס העקמומיות הגיאומטרי של הפן, וחסר לי ה-H השרירותי הזה, שאני מיד אראה שהוא מופיע באותה צורה בכולם, אז תכף אני אזרוק אותו, או אצמצם בו, אבל יש לי כבר צד ימין שהוא צד גיאומטרי, וצד שמאל שהוא צד זוויתי. אני ארצה, כמו שעשינו במראות, למצוא קשר בין הזוויות בצד שמאל, ומתוך כך, לפתח קשר בין המרחקים בצד ימין. אוקיי. איזה קשר יש לי בין הזוויות, ועוד לא השתמשתי בו? עוד לא השתמשתי בחוק סנל. נזכיר, N1
סינוס תטא 1 שווה ל-N2 סינוס תטא 2, כשיש לי N1 משמאל ו-N2 מימין. אוקיי, אז שמתי קשר בין זוויות, אבל זה לא הזוויות שדיברתי עליהן עד עכשיו. גמא פלוס תטא 2 שווה לבטא? למה מה? גמא פלוס תטא 2 שווה לבטא? פלוס תטא 2 שווה לבטא? איפה זה? במשולש האדום. בקו האדום. תטא 2 לא שווה לבטא שם. לא, גמא פלוס תטא 2 שווה לבטא. אה, כן, גמא פלוס תטא 2 שווה לבטא, זה נכון. בטא זווית חיצונית, נכון מאוד, בטא זווית חיצונית למשולש האדום, למעשה למשולש השחור אדום, נעתיק אותו, יש לי שם משולש שנראה ככה. זה שווה ל-180 מינוס בטא, לא? אז יש לי כאן את הזווית גמא, כאן את הזווית תטא 2, כאן את הזווית בטא, ואז אני רואה שהזווית הזאת, ששווה ל-180 פחות בטא, כי היא משלימה את בטא לקו ישר ל-180 מעלות, מצד שני, אם אני אוסיף לה את גמא ואת תטא 2, אני בדיוק אסמן לי את הזוויות במשולש, כי יש לי פה משולש ששלוש הזוויות שלו, זה גמא, תטא 2 ו-180 פחות בטא. אז הסכום שלהם ביחד הוא 180 מעלות, ואז אני מצמצם 180 מעלות ב-180 מעלות, ומקבל, כמו שאמרתם, בטא שווה, תטא 2 ועוד גמא. אז הנה כבר קשר שיש לי בזוויות בין תטא 2 לבין בטא וגמא. נכון מאוד. בצורה דומה, אני אסתכל שוב על הסרטוט שלי, ואני אזהה עכשיו את המשולש על הציר האופטי עם זווית הראש אלפא שמגיע עד לנקודה, ואז יש רדיוס R שמגיע לזווית בסיס בטא. נשים לב שהמשך אותו קו הוא הקו הכתום שהופיע לי למעלה, והזווית בין הרדיוס לבין המשך הקרן הפוגעת, הקו הכתום, זה תטא 1. אז מה אני יכול להגיד מזה? אני יכול להגיד שתטא 1 שווה לאלפא ועוד בטא. אוקיי? שאלות עד לכאן. אתה יכול לחזור לציור הגדול? כן. אתה יכול לחזור עוד פעם למה תטא 1 שווה לזה? כן. לקחתי מתוך הסרטוט הגדול את המשולש הזה. המשולש הזה שיש לו זווית משמאל למטה אלפא, מימין למטה בטא, והמשך הקו של אחת הצלעות יוצר זווית תטא 1 עם הרדיוס. אז זה הטקט הסרטוט הזה נקי כאן משמאל. משולש שזוויות שבסיס שלו זה אלפא ובטא על הציר האופטי, וזווית תטא 1 שהיא זווית חיצונית. אה, זה חיצוני כי כבר עשינו אותו. בדיוק, זווית חיצונית למשולש הזה, וכמו שראינו קודם, זווית חיצונית למשולש היא זווית שמשלימה ל-180 מעלות את הזווית הפנימית שצמודה לה באותו משולש, ואז כיוון שכל הזוויות הפנימיות במשולש משלימות ל-180 מעלות, הזווית החיצונית למשולש שווה לסכום שתי הזוויות הפנימיות שלא שוות לה, שלא צמודות אליה. במקרה הזה, תטא אחת שווה לסכום של אלפא ובטא. אוקיי. אז יש לי עכשיו באמת משוואות שקושרות לי אפילו בין הזוויות במשולשים לבין זוויות האופטיות, תטא 1 ותטא 2, זווית הפגיעה וזווית השבירה. אני רוצה לעשות פה עוד קירוב כדי להשתמש בחוק סנל, או להציב בחוק סנל,
כרגיל זה יהיה קירוב זוויות קטנות. בקירוב זוויות קטנות, זוויות קטנות, אני אחליף בין סינוס הזווית לזווית עצמה. אז אני אקבל N1, תטא 1, שווה בקירוב ל-N2, תטא 2. פשוט הורדתי את הסינוס, החלפתי סינוס זווית קטנה בזווית עצמה. עוד שלוש שורות ונסיים ונעשה הפסקה. במקום תטא 1 אני אציב אלפא ועוד בטא, אז אני אקבל משמאל N1 אלפא ועוד בטא, שווה מימין N2, במקום תטא 2 אני אציב בטא פחות גמא. כן, ההצבה הראשונה הייתה ההצבה הזאת, עכשיו אני אציב את ההצבה הזאת, אני אקבל במקום תטא 2, בטא פחות גמא. ועכשיו אני אעשה עוד קירוב זוויות קטנות, אני אעלה פה למעלה לטנגנסים, ואזכיר שבזווית קטנה, גם טנגנס הזווית שווה לזווית. אז טנגנס אלפא זה בעצם אלפא, טנגנס בטא זה דומה לבטא, וטנגנס גמא הוא כמעט גמא. כל אחד מאלה אני יכול לבטא באמצעות h. אז אני ארשום פה למטה, n1 כפול אלפא זה h חלקי u, ועוד n1 בטא, אבל בטא זה h חלקי r, שווה, מצד ימין יהיה לי n2 כפול בטא, שזה שוב h חלקי r, פחות n2 כפול גמא, גמא זה h חלקי v, פחות n2, h חלקי v. ועכשיו... אתה יכול לחזור על זה? אני פשוט הבדתי אותך. כן, יש לי את המשוואה הזאת, n1 כפול סכום של שתי זוויות אלפא ובטא, שווה ל-N2 כפול הפרש של שתי זוויות, בטא וגמא. כל אחת מהזוויות אני מחליף בקשר הגיאומטרי המתאים. אז הנה אני אעתיק אותו לכאן, אתה קצת יותר מדי, אבל זה מה שהשתמשתי בו, כן? זה נמחוק. וזה נמחוק. ככה, בזה השתמשתי. במקום אלפא, רשמתי h חלקי u. במקום בטא, רשמתי h חלקי r. במקום גמא, רשמתי h חלקי v. אז קיבלתי קשר שיש בו את מקדמי השבירה. המעבר התווך הוא חשוב, וזה בעצם הדבר המשמעותי שלא היה לנו במראות. החומר נכנס פה, ההפרש בין, היחס בין מקדם השבירה N1 למקדם השבירה N2, משמאל ומימין לפן. והזוויות שלי... לא, סליחה, זה לא אמור להיות... גמא פחות בטא? למה מה? זה לא אמור להיות גמא פחות בטא? לא, היה לי סינוס תטא 2, ויש לי פה שבטא שווה תטא 2 ועוד גמא, אז אם אני מעביר את גמא אגף, יש לי שתטא 2 שווה בטא פחות גמא. ואז אני מציב את תטא 2, בטא פחות גמא. צודק, תודה. אוקיי. אז עכשיו אני אעשה שני צעדים מתמטיים הרבה יותר פשוטים. הראשון זה לשים לב שכל המחוברים, כל ארבעת האיברים במשוואה הזאת, יש בהם h, אותו h, אני אצמצם אותו. ועכשיו אני אעביר את הביטויים עם R לצד ימין, ואת הביטויים בלי R לצד שמאל. אז בצד שמאל אני אקבל N1 חלקי U, ועוד N2 חלקי V, ובצד ימין אני אקבל N2 חלקי R, פחות N1 חלקי R.
אתה יכול לחזור למה מחקת את H? כי אני מחלק בו. אני לוקח פה משוואה שבכל האיברים שלה יש H, ואני מחלק את צד ימין וצד שמאל ב-H. כלומר, אני מחלק כל אחד ואחד מהאיברים במשוואה באותו H. מצמצם אותו. אוקיי, אפשר אפילו לפשט את המשוואה הזאת עוד יותר, אם עושים גורם משותף מצד ימין, ולרשום n1 חלקי u ועוד n2 חלקי v שווה n2 פחות n1 חלקי r, וזה נקרא משוואת הפן הבודד. שהוא מאוד מאוד מזכיר לנו את נוסחת תלושי העדשות, נכון? יש פה בצד שמאל ביטוי של איזשהו סכום של משהו חלקי u ועוד משהו חלקי v, בצד ימין יש לנו איזשהו ביטוי שמתאר את הפן, את הגיאומטריה של הפן ואת מקדמי השפירה. אוקיי, נעשה עכשיו הפסקה. מה הפן הבודד? משוואת הפן הבודד. משוואת הפן הבודד. כאמור, בקירוב זוויות קטנות. אז נעשה הפסקה עכשיו, נחזור נגיד 2:20, ואז נמשיך לראות איך אנחנו עובדים עם המשוואה הזאת כשלעצמה, ואיך אנחנו עובדים עם שתיים כאלה ביחד, כדי לייצר עדשה עם שני פנים. אוקיי. ואני... בסדר. אז פיתחנו את משוואת הפן הבודד, שמראה איך קרן אור נשברת כשהיא עוברת מתווך N1 לתווך מקדם שפירה N2, דרך משטח עקום, משטח שהוא פזם בפרופיל כדורי, עם איזשהו רדיוס עקומיות R. ועשינו את זה בדומה למה שעשינו במראות, עבור קרן שיוצאת מאיזשהו מרחק U, מאותו פן עם רדיוס R, פוגעת, הכנסנו פה איזשהו גובה אייג' שהיה גובה עזר כזה שעזר לנו בחישוב, וראינו שהיא מגיעה, שהיא נשברת ומגיעה למרחק V, מרחק עצם ומרחק דמות. וזה ניסוח אחד לבעיה הזאת. שני ניסוחים נוספים שהשתמשנו במהלך הקורס ויש להם גם ערך, אז נפתח אותם עכשיו, או נראה איך בעצם זה אותו פיתוח. זה הניסוח של מטריצות ווקטורי קרניים, והניסוח של ורדיץ. אז עכשיו נדבר על זה, נדבר על מטריצות מעבר קרניים, ואז נדבר על ורדיץ. מה זה מטריצות מעבר קרניים? נזכיר, יש לנו כאן קרן פוגעת, אנחנו תיארנו קודם את הקרן הזאת באמצעות זווית אלפא ומרחק יו. דרך אלטרנטיבית לתאר את המטריצה הזאת, בווקטור קרניים כמו שהיה לנו, אז היה לנו למעלה איזשהו גובה שקראנו לו R קטן, ולמטה איזושהי זווית שקראנו לה R טאג, או אלפא. במקרה שלנו עבור הקרן שסימנו קודם, מה אפשר לומר? הגובה R הוא המרחק מהציר האופטי, וזה בדיוק אותו גובה H שסימנו קודם. הזווית היא בדיוק הזווית אלפא, הזווית ביחס לציר האופטי. עכשיו, H אומנם לא נתון לנו, אבל אנחנו זוכרים ש-H חלקי U שווה טנגנס אלפא, בזוויות קטנות זה פשוט שווה לאלפא. זה אומר ש-H הוא בקירוב טוב U כפול אלפא. אז אני יכול לייצג את הקרן הזאת גם בתור U כפול אלפא מעל אלפא. זה ייצוג וקטורי בסימונים שלנו של גובה וזווית, גובה מעל הציר האופטי, זווית ביחס לציר האופטי, של הקרן הפוגעת. אוקיי, מה עם הקרן החוזרת? למה דווקא אבל H חלקי U? זה היה רשום לי פה למעלה, נכון? אלפא היה H חלקי U.
והרשו מכאן, והעתקתי את זה מאיפשהו שכבר מחקתי. כן, נכון. מהמשולשים. זה הגיע לי מהמשולשים, הנה, מכאן זה היה, לפני המחיקה. אוקיי. באופן דומה, אם אני מסתכל על הקרן החוזרת, אז אני שוב צריך גובה וזווית. זה תהיה הקרן הפוגעת. הקרן החוזרת, אני שוב צריך גובה וזווית. מה הגובה? אותו גובה. נכון? אותו גובה H. הקרן הגיע בנקודה מסוימת, והשבירה שינתה את הזווית שלה, אבל לא שינתה את הגובה, היא לא הזיזה אותה מעלה מטה, היא רק סובבה. אז הערך העליון פה עדיין יהיה אותו H. הזווית עכשיו, אם אני אסמן פה את הקו המקביל לציר האופטי, אז אני זוכר שהזווית עכשיו תהיה זווית, אני שם שהיא תהיה עכשיו זווית שלילית, כי עכשיו הקרן שלי, רגע, עכשיו הקרן שלי מתקרבת לציר האופטי, במקום להתרחק מהציר האופטי, התרחקות מהציר האופטי הייתה זווית חיובית, עכשיו תהיה לי התקרבות אל הציר האופטי, אז תהיה לי זווית שלילית. ואני רואה שהזווית הזאת בעצם היא זווית שמתחלפת על הקרנה, על הקווים המקבילים, הציר האופטי והמקביל הציר האופטי, עם הזווית שקראנו לה קודם בשם גמא. אז אני אסמן פה את הזווית בתור מינוס גמא. אני יכול גם לומר מהחישוב שעשינו קודם... לא חוזרת. אבל הקרן הזה לא חוזרת, קרן נשברת. נכון, היא קרן נשברת והיא עוברת הלאה. קראתי לה חוזרת, אני צריך לקרוא לה עוברת או נשברת. אין בעיה. קרן עוברת או קרן נשברת, זה נכון. הקרן העוברת עוברת מאותו גובה, מתחילה מאותו גובה H, אבל נשברת בזווית כלפי מטה, מינוס גמא. ובסימונים שהיו לנו קודם, גמא, נשאיר את זה ככה, נשאיר את זה כרגע בתור גמא. עוד משהו אחד שאולי יעזור לנו? כן. בואו ננסח את זה בצורה קצת שונה את שתי הקרניים האלה. נשמור דווקא על H, כי הוא נוח, הוא לא השתנה, רק נקרא לו R. אז הקרן העליונה פוגעת בגובה R, באיזו זווית? הזווית אלפא, שטנגנס שלה, זה H חלקי U. אז אם H זה R, אני יכול לקרוא לה, לזווית פה, R חלקי U. זה בסדר? לא הבנתי את החלק הזה, מה עשית? אני קורא ל-H R. H זה R. מהי הזווית אלפא? הזווית אלפא היא H חלקי U, כלומר R חלקי U. זה בדיוק אומר לי שהקרן הפוגעת, פוגעת בגובה שקודם קראתי לו H ועכשיו אני קורא לו R, ובשיפוע שעלה גובה R על פני בסיס U, כלומר זווית R חלקי U. זו בדיוק ההגדרה של השיפוע, שזה אחת ההגדרות לזווית. נכון? בזוויות קטנות זה אפילו שווה. טנגנס לזווית שווה לזווית, וזה בדיוק השיפוע, R חלקי U. הקרן הנשברת שלי גם יוצאת בגובה R, ובשיפוע R חלקי V, למעשה מינוס R חלקי V, כי היא מוטה כלפי מטה עכשיו, היא תהיה שלילית, והיא תפקע, היא תרד גובה R על פני מרחק V. אז השיפוע הוא מינוס R חלקי V. זו הזווית. הראשון זה הזווית, הקרן הפוגעת והשני זה הנשברת? בדיוק, הראשון זה הפוגעת והשני זה הנשברת. ועכשיו אני אשאל, אם יש לי קרן פוגעת, R, R חלקי U, ויש לי קרן נשברת, שהיא R מינוס R חלקי V, מה קרה באופן כללי לקרניים כאלה?
R יכול להיות שרירותי ו-U יכול להיות שרירותי. בעצם זווית יכולה להיות שרירותית במובן הזה. אני יודע שהקשר צריך להיות קשר בין, של מטריצה, שכופלת וקטור אחד ונותנת וקטור אחר. את המוקד יהיה שלילי. בין היתר, כן. לא בטוח שמוקד זה המילה שאני רוצה להשתמש כאן, כי זה, זה יהיה קצת יותר עדין. אבל בוא נשים לב מה קורה כאן. קודם כל, השורה הראשונה היא שורה מיידית לחישוב, נכון? כי R לא השתנה. בפרט, לא משנה מה הייתה הזווית, ה-R הוא אותו R. אז אני מיד רושם 1-0. כלומר, ה-R החדש שווה ל-R הישן כפול 1, ועוד 0 כפול הזווית. אז למטה זה 0 ומינוס 1? לא כל כך פשוט, כי יש לי כאן V ויש לי כאן U. יש לי פה, גם ה-V צריך להתחלף ל-U. אוקיי? איך יהיה אולי יותר פשוט לראות את זה? בואו נרשום את זה שוב בעוד דרך. עכשיו עם R ועם אלפא וגמא, אז יהיה לי פה R מינוס גמא, R אלפא, אני כל הזמן מחליף פה בין סימונים, אבל מתאר את אותן קרניים. אמרנו שהשורה הראשונה היא 1 ו-0, מה ייתן לי את השורה השנייה? אני אחזור קצת אחורה למשוואה שהייתה לי... למה אתה כל פעם משנה את הקרניים, כאילו קורא להם בשם השני שלהם כל פעם? מה? למה פעם אחת אתה קורא? אני יודעת שזה אותו קרן, אבל למה פעם אתה עושה ככה ופעם אתה עושה ככה? זה תלוי איך אני חושב על זה, אם אני חושב על זה בתור גובה, או אם אני חושב על זה בתור זווית, או בתור מרחק מהציר האופטי. אני יכול להעתיק את המשוואה שהייתה לי, משוואת הפן הבודד. נרשום אותה פה. זה אני לא צריך. אוקיי. מה יש לי כאן? כן. אני רואה מפה, למשל, שהתוצאה שלי, אם אני ארצה להגיע לצורה הזאת, המינוס R חלקי V הזה, אני ארשום, אני אכפול פה את המשוואה של הפן הבודד ב-R, וחלק ב-N1. מה אני אקבל מזה? אני אקבל R חלקי, רגע, ב-N2 אני אחלק. אני אקבל R N1 חלקי U N2, ועוד N2 כפול R חלקי N2, זה פשוט R חלקי V, שווה N2 פחות N1 חלקי R כפול R חלקי N2. אוקיי? עכשיו אני אעביר אגף, בצד שמאל יהיה... למה השתמשת במשוואה? כאילו אני לא הבנתי מתי אני אמורה להשתמש בה. אני משתמש בה כי היא נותנת לי קשר בין ה-V לבין ה-U, דרך הגיאומטריה והחומר של העדשה. או בין, יש פה את ה-N'ים, יש פה את ה-R של העדשה, ולכל U אני מקבל V. אז זה מה שאני אנסה לעשות עכשיו בחישוב הזה. למצוא את הקשר הזה ולתרגם אותו בעצם לגורמים שיופיעו לי בתור איברים במטריצה. השורה הראשונה הייתה מאוד פשוטה בתרגום הזה, השורה השתיה היא טיפה יותר מסובכת, אז אני מחפש פה לבטא את אותו R חלקי V או אותו גמא דרך U בעצם, דרך U ודרך אלפא ודרך מה שנתון לי. אז אני אעביר כאן אגף, אני אקבל R חלקי V שווה N2 פחות N1 חלקי R פחות, רגע, כפול, R חלקי N2 פחות N1 חלקי N2 R חלקי U. אוקיי.
עד עכשיו זה היה רק חשבון. בסדר? נכון? רק חשבון. דוקטור. כן. אתה יכול לחזור על זה, אני לא הבנתי כל כך. לקחתי את משוואת הפן הבודד, שפיתחנו בשעה שעברה, ואני קצת מעשה אותה מתמטית, כדי להגיע לצורה שאני רוצה. איך אני מעשה אותה מתמטית? אני כופל ב-R חלקי N2, זה נוח לי בעיקר כי זה הופך לי את הביטוי N2 חלקי V, לביטוי מהצורה שאני רוצה, R חלקי V. אני רוצה את R חלקי V, כי זה מה שמופיע לי כאן. זה מה שמופיע לי כאן, אז זה מה שאני רוצה בעצם לבודד. אני רוצה למצוא את המשתנה הזה, שיופיע לי בצד שמאל. למעשה הוא מופיע בתור מינוס R חלקי V, נכון? מינוס גמא, שזה האיבר, שווה למינוס R חלקי V. אז אני ארשום שזה שווה ל... מינוס N2 פחות N1 חלקי R כפול R חלקי N2, פלוס N1 חלקי N2, R חלקי U. וזה עדיין רק, בינתיים רק חשבון. סבבה שזה רק חשבון, אבל לא הבנתי למה דווקא ב-R חלקי N2. כי רציתי לבודד את הביטוי מינוס R חלקי V. היה לי N2 חלקי V. אני רוצה R חלקי V. אז אני צריך להכניס R ולהיפטר מ-N2. אבל מאיפה הגיע R? אז החלטתי שרירותית לכפול ב-R ולחלק ב-N2. כדי... אני אמורה לדעת לעשות את זה לבד. כי מה שאני רוצה לעשות זה להיפטר מ-N2 ולהגיע ל-R. אני רוצה שצד שמאל במטריצה, אני רוצה שצד שמאל של המשוואה שלי יראה כמו צד שמאל במטריצה, בווקטור. כי אני מחשב את המטריצה. אז במטריצה יהיה, אני רוצה לקבל... למה בחרת ב-H שזה יהיה דווקא R? בניסוח של מטריצות קרניים ווקטורי קרניים, קראנו לאיבר העליון R. אז עברתי לשפה הזאת של R. כל מקום שכתוב R, יכולתי גם לכתוב H. זה אותו דבר בדיוק בהקשר הזה. זה רק שפה קצת שונה, אנחנו עושים את התרגיל הזה גם כדי לראות איך השפה של הוקטורים ומטריצות יכולה גם לתת לנו איזשהו תובנה או כלי שימושי לפתרון בעיות באופטיקה. במקרה הזה... מה? סליחה, קטעתי אותך, תמשיך. כמו שהדרך שלי למלא את האיברים במטריצה, היא למצוא מה הגדלים שאני צריך לכפול בהם את הוקטור ימני, כדי לקבל את הוקטור השמאלי. אז אם בוקטור משמאל יש לי מינוס R חלקי V, אני אעשה את המשוואה עד שאני אקבל מצד שמאל מינוס R חלקי V. וזה בדיוק מה שעשיתי כאן. כפלתי ב-R חילקתי ב-N2 כדי להיפטר מה-N2 שמעל ה-V ולהפוך אותו ל-R חלקי V. אבל בתהליך הזה קרה עוד משהו, אני רואה שצד ימין פה, R חלקי U, זה בדיוק אותו אלפא. כלומר, מה שבעצם כתוב לי כאן, זה שמינוס גמא, שזה מינוס R חלקי V. אבל למה הוצאת את המינוס? כי היה לי מינוס, היה לי מינוס בווקטור מקודם. בסדר, בסדר. אז אני שומר עליו. אז יש לי מינוס R חלקי V מצד שמאל, שווה, נערוז את זה טיפה אחרת, N2 פחות N1 חלקי N2R מינוס R ועוד N1 חלקי N2 אלפא. אבל זה בדיוק הצורה שחיפשתי. מהמטריצה, נכון? במטריצה אני מחפש מהו האיבר C והאיבר D, ככה שמינוס גמא יהיה שווה C כפול R ועוד D כפול אלפא, לכפול את השורה התחתונה בווקטור מימין.
והנה עשיתי את זה. הנה האיבר C, והנה האיבר D. C כופלת R, D כופלת אלפא. מעתה אפשר לומר, מטריץ את מעבר הקרניים לפן בודד, כלומר מעבר מצד N1 לצד N2, עם רדיוס הקמומיות R, יהיה 1, 0, מינוס N2 מינוס N1 חלקי N2 R, N1 חלקי N2, ארבעה איברים. Okay, זו מטריצת מעבר קרניים לפן בודד. הוא בעצם דרך משטח דיאלקטרי כדורי. אנחנו שמים לב שהוא מאוד דומה למה שהיה לנו במראה. נזכיר, מראה כדורית ברדיוס R הייתה 1, 0, מינוס 2 חלקי R, 1. אנחנו רואים פה מבנה דומה, מין אלכסון משולש תחתון, עם איזשהו מיקוד שאנחנו מקבלים כאן. יש מרכוז של קרניים. כש-R היה חיובי במראה, זה הייתה מראה כאורה, מראה מרכזת. כאן רואים שכש-R חיובי, עם N2 גדול מ-N1, אנחנו גם נקבל איזשהו ביטוי שלילי, המראה, הדשה מרכזת. ההבדל הוא, אם אנחנו זוכרים את המטריצה של מעבר תווך במישור, מה שהיה בעצם המטריצה של חוק סנל, שם היה לנו 1, 0, 0, N1 חלקי N2. האלכסון הזה, עם המקדם N1 חלקי N2, היה בדיוק המקדם של חוק סנל, של מעבר מתווך לתווך עם שבירה של הזווית. אז אנחנו רואים ש... פן בודד באמת משלב במטריצה, מתמטית, משלב את שני האפקטים האלה. הוא גם מרכז קרניים, כמו מראה כדורית, וזה תלוי ברדיוס, אבל גם משנה את הזוויות, בגלל שיש תווך שונה, יש גם שבירה, חוק סנל, N1 חלקי N2. שני הדברים האלה ביחד נכנסים ומייצרים לנו את המטריצה הזאת, מטריצת מעבר הקרניים, דרך פן בודד כדורי. כאילו, אחרי המטריצה מוצאים פן בודד? המטריצה הזאת מתארת מה קורה לקרן שעוברת דרך פן בודד. מאיפה הגיע המינוס? המינוס הזה? כן. כי הוא לא היה בהתחלה של המשוואה או שאני טועה. המינוס הזה זה המינוס הזה. והוא הגיע... בשחור לא היה ואז הוא פתאום כן היה. בשחור לא היה, בסגול כן היה, אבל בסגול, הסגול זה לקחת את האדום ולכפול במינוס. כי באדום, בסגול היה, בשחור היה לי R חלקי V, ואני רציתי מינוס R חלקי V. אוקיי? כי אמרנו שהקרן היוצאת היא R מינוס גמא, כי היא בזווית שלילית, היא מתקרבת אל הציר האופטי. משם הגיע המינוס. אוקיי? מה כתבת אחרי מטריצת מעבר? מה? מה כתבת אחרי מטריצת מעבר בכתום? מטריצת מעבר קרניים לפן בודד. ולמה N1 חלקי N2 זה R חלקי U? זה, כן, R חלקי U, הבנתי. לא, R חלקי U זה אלפא. N1 חלקי N2 נשאר N1 חלקי N2. R חלקי U זה אלפא, כי זה השיפוע של הקרן הפוגעת. עכשיו, פורמלית, הרישום הזה במטריצה לא מספר לי יותר ממה שהיה לי במשוואת הפן הבודד. אנחנו פיתחנו את זה מתוך משוואת הפן הבודד.
במובן אחר, הרבה יותר, היא כן מספרת לי יותר, או לפחות היא מציגה לי או אורזת לי את המידע בצורה יותר נוחה, כי אין פה U ואין פה V יותר, זה מתאר את אותו דבר בלי U ו-V, וזה מתאר לי גם את ההשפעה על המיקום, וגם את ההשפעה על הזווית. עכשיו, כל קרן שפוגעת עם כל R וכל אלפא, אני פשוט אכפול במטריצת מעבר הקרניים, ואקבל את ה-R החדש ואת האלפא החדש. כלומר, כל קרן אני יכול להמיר מהכניסה ליציאה, מהרגעה לפן הבודד, למעבר מעבר לפן הבודד. אוקיי, אז זה קצת תרגול או תזכורת של מטריצות מעבר קרניים. אנחנו תכף נגיע למשהו יותר מסובך בתחום הזה. אבל לפני כן אמרנו שנדבר על וריאנס. אז אני... סליחה, יש לי שאלה. כן. מטריצות של עדשות, מה אני מקבלת? את ה-R החדש והאלפא? לכל, למטריצת מעבר קרניים, בכל מטריצת מעבר קרניים, לכל R ואלפא ישנים שאת מכניסה, נגיד old, את מקבלת את החדשים. כלומר, לכל איזשהו מכשיר אופטי שאת לא יודעת מה, או את יודעת מה מטריצת מעבר הקרניים שלו, לכל קרן שנכנסת יש איזשהו גובה R וזווית אלפא בכניסה, וזה יגיד לך מה יהיו הגובה והזווית ביציאה. במקרה שלנו, ה-R יציאה לא משתנה, נכון? ה-R אצלנו לא משתנה, כי השורה הראשונה היא 1-0, אבל במקרה הכללי גם R יכול להשתנות, וגם אלפא יכולה להשתנות, ומטריצה מתארת ביחד את השינויים האלה. איך כל R וכל אלפא, עוברים לכל R וכל אלפא חדשים. זה לא משנה איזה הדשה הזאת? איזה הדשה הזאת ייכנס בחומר שממנו הדשה מורכבת, שזה N2, ובגיאומטריה, כלומר ב-R. ואני רק אחדד, זה לא איזו הדשה הזאת, זה איזה פן זה. העקמומיות של הפן והחומר שמהצד השני שלו, שממנו ההדשה עשויה. אוקיי. אז העתקתי שוב את משוואת הפן הבודד, ועכשיו אני רוצה שנשים לב לעוד משהו. נוסחת לוטשי ההדשות, נזכיר, הייתה נראתה ככה, היה שם 1 חלקי U ועוד 1 חלקי V שווה 1 חלקי F. קראנו גם ל-1 חלקי F, F גדול, העוצמה האופטית של המראה או העדשה או כל רכיב שהוא. אמרנו גם שאפשר לחשוב על זה, על 1 חלקי U בתור מינוס וירג'נס של אובייקט, מינוס כי אנחנו מודדים את הוירג'נס אל כיוון הקרניים, ו-U מתאר את המרחק אחורה בו יצאו הקרניים, אז היה מינוס, ועוד וירג'נס של הדמות שווה לאיזושהי עוצמה אופטית של עדשה. זה עשינו גם שוב בתחילת השיעור הזה. בעצם הנוסחה שאפשר להציג גם כ-Li שווה LO ועוד F. מה עושה עוצמה אופטית? מגדילה או מקטינה וירג'נס מוירג'נס עצם לוירג'נס דמות. אנחנו רואים שמשוואת הפן הבודד מאוד מאוד דומה לזה. ההבדל היחיד הוא שכמובן העוצמה האופטית נראית קצת שונה בצד ימין, אבל אנחנו עדיין נקרא לזה עוצמה אופטית של הפן, נסמן את זה באותה אות F גדול, עוצמה אופטית של פן בודד, אבל צד שמאל הוא קצת יותר עדין. זה לא סתם 1 חלקי U ועוד 1 חלקי F, ועוד 1 חלקי V, זה N1 חלקי U ועוד N2 חלקי V. בעצם זה אומר לנו שכשהם לא באותו תווך, כשהיה לנו רק אוויר, אז N1 היה 1 ו-N2 היה 1, ובעצם באמת היה כתוב פה פשוט 1 חלקי U ועוד 1 חלקי V. אבל כשהתווך שונה משמאל ומימין, כלומר, כשהעצם הוא בתווך אחד והדמות היא בתווך אחר, או הקרניים שיוצרות את הדמות
הן בתווך אחר, אנחנו צריכים קצת להכליל את הנוסחה שלנו לוורג'נסים, בעצם להכליל את ההגדרה שלנו לוורג'נס, אנחנו עדיין נקרא לביטוי הזה מינוס וורג'נס אובייקט, וורג'נס של דמות, אבל עכשיו אנחנו נגיד שוורג'נס של אובייקט זה לא סתם מינוס 1 חלקי U, אלא זה N1 חלקי U. מינוס N1 חלקי U, וורג'נס של דמות יהיה N2 חלקי V. אתה מסביר על האוויר עכשיו? מה? אתה מסביר על רק באוויר עכשיו שזה היה? באוויר שני מקדמי השבירה היו אחת, ולכן הנוסחה הזו הייתה בצורה טריוויאלית, פשוט מינוס אחת חלקי U ואחת חלקי V. זה מה שהיה באוויר. כשאנחנו לא מדברים על אוויר, או יותר מדויק, כששני הצדדים שלנו הם לא באותו תווך, צריך להכליל את ההגדרה. אנחנו רואים פה, אם אנחנו רוצים להמשיך להשתמש בנוסחה בצורה המוכרת, כלומר, שוורג'נס של דמות שווה לוורג'נס אובייקט ועוד עוצמה אופטית של הרכיב, צריך, אנחנו רואים, להכליל את ההגדרה של וורג'נס. אז במקרה הכללי, וורג'נס לא יהיה סתם, וורג'נס כללי לא יהיה סתם 1 חלקי X, שזה היה ההגדרה שלנו לוורג'נס לכל קרן, נכון? המרחק עם כיוון הקרן, אל נקודת מפגש הקרניים. עם התקדמות המניפה, אל נקודה שבה המניפה תיפגש, המרחק X. ואז היה חיובי לדמות ממשית, כי הן תיפגשנה בעתיד, וזה היה שלילי לעצם, כי הן יצאו מנקודה, כלומר, נפגשו בעבר. אנחנו נכליל עכשיו, אנחנו משנים את ההגדרה, לא סותרים את ההגדרה, אלא מכלילים אותה ל-N חלקי X. וורג'נס עכשיו הוא כולל בתוכו גם את מקדם השבירה. באוויר זה אותו דבר, כי באוויר N שווה אחת. אבל כשזה לא באוויר זה שונה. ואז אנחנו רואים שהמשוואה שלנו, משוואת עודשי העדשות בניסוח הוורג'נסי, Li שווה LO ועוד F, עדיין מתקיימת באותה צורה. אבל LO ו-Li צריך לפרש אותם בצורה קצת שונה, צריך לפרש בתוכם שיש להם, מכילים בתוכם את מקדמי השבירה N1 ו-N2. אוקיי? למה ה-Li ו-L0 במקום הזה? זה Li ו-LO. זה L image ו-L object. Object. אוקיי? זה עצם ודמות. נכון, רק N1 שווה ל-N2 שווה ל-1, או שזה תמיד נכון? ההגדרות האלה תמיד נכונות. כלומר, ההגדרות האלה, ההגדרות שיש בהן את מקדם השבירה, תמיד נכונות. ההגדרות שבהן מקדם השבירה הוא 1, ולכן אנחנו שומעים רק 1 למעלה, זה נכון, רק אם מקדם השבירה הוא 1. כלומר, באוויר או וקום, או משהו מספיק קרוב לאוויר או לוואקום. אוקיי, אז מה שעשינו בקורס עד עכשיו, ההגדרות שלנו שהיו 1 חלקי, או מינוס 1 חלקי U פלוס 1 חלקי V, זה הגדרות שהיו נכונות באוויר. זה היה מקרה פרטי. המקרה הכללי שנכון תמיד הוא המקרה הזה, שמקדם השבירה הוא חלק מההגדרה של הוורג'נס. אבל אם היה N1 שונה מ-N2, כן. איך עובדים עם זה? עם אותם נוסחאות שקיבלנו עכשיו? בדיוק הנה. הנה, N1 שונה מ-N2. אז יש לנו ב-N1, יש לנו וורג'נס LO יופיע בו N1, בוורג'נס של LI, של הדמות, יופיע N2, והעוצמה האופטית היא איזה מכשיר שלא שמתם שם, עדשה, פן וכדומה. אוקיי? יש לי שאלה על גבי N1 שווה לי N2, אבל לא שווים לי 1.
כל מה שעשית ב-H שצמצמת אותם, נוכל לעשות גם כאן. צמצם אותם כי כולם במונה ושווים. כן, אז נשים לב, אם אני רושם N2 חלקי V ועוד N1 חלקי U שווה N2 פחות N1 חלקי R, אם N1 שווה N2, צד ימין פה יהיה 0. אז הנוסחה הזאת ספציפית קצת טריוויאלית, כי יש, אין לי בעצם שבירה. כן, יש לי פה, ואז אני אקבל N1 חלקי U ועוד N1 חלקי V, כי הם שווים, שווה 0, כמו שהצעת, אצמצם ב-N1, אקבל 1 חלקי U ועוד 1 חלקי V שווה 0, כלומר V שווה מינוס U, וזה בעצם אומר ש, שלא לא קרה שום דבר. נכון? זה אומר שהדמות שלי כביכול, אני מסמן פה איזשהו משטח, היה לי עצם במרחק U, איפה זה V שווה מינוס U? זה כאן. זה אומר שהקרן שלי היא אותה קרן, והמניפה שלי היא אותה מניפה. כי לא הייתה שבירה, לא היה שינוי תווך, ולכן אין שבירה. אז נכון, אפשר לצמצם את N1, אבל זה צמצום טריוויאלי, כי אין פה שבירה בכלל. רק כשיש לנו מעבר בין תווך לתווך, אז יש לנו שבירה, יש ערך לנוסחה הזאת של, של לוטשי העדשות. אם רוצים, אפשר עכשיו על זה גם בניסוח של מראות. אבל במראות תמיד היה לנו ש-N1 שווה ל-N2, כי הקרן מגיעה מתווך וחוזרת לאותו תווך, ולכן בכל הדיון עד עכשיו בקורס במראות, יכולנו להסתפק בנוסחת הוורג'נס, כשהמונה לא משנה. כן? כי הוא היה אותו דבר בשניהם, אז פשוט קראנו לו אחד. אבל ברגע שאנחנו מתעסקים בבעיה המלאה שכוללת מעברי תווך, אנחנו חייבים לשכלל את ההגדרה שלנו לוורג'נס, ככה שהיא תכלול גם את מקדם השבירה בתוך ההגדרה. וזה משמעותי כשהלפני ואחרי הם לא אותו תווך, מקדבי השבירה שונים אחד מהשני. דוקטור, זאת אומרת שאני יכולה להשתמש תמיד שזה אותו מקדם שבירה בלוטשי העדשות, ושזה לא אותו דבר פשוט בשני, זה ההבדל? גם זה בעצם ביטוי של נוסחת לוטשי העדשות. כן, אבל שאני לא סתם מסתבך עם זה, עם אינסוף. הכללנו את ההגדרה של וורג'נס, ולכן השתמשנו בנוסחה קצת יותר מסובכת. במראה, או כשזה אותו תווך משני הצדדים, אז אפשר להשתמש בגרסה הפשוטה יותר. סליחה, כתוב L שווה למה חלקי X, N או H? N, האות N, מקדם השבירה. הנוסחה שלמטה שעשית אותה עכשיו, N1 חלקי U פלוס N2, זה שה-N שונה? זה פה אמרנו ש-N שווה. פה אמרנו ש-N2 שווה N1, ולכן ההפרש הוא 0, וזה מצטמצם. זה כשהם שווים. הנוסחה של ה-L שווה ל-N חלקי X, זה בהקשר למה עוד פעם? הגדרה כללית ביותר שיש לנו של וורג'נס. כש-X, כשזה יכול להיות דמות וזה יכול להיות עצם, בהתאם X יהיה חיובי או שלילי, וכל תווך שהוא, אז N הוא שרירותי. אוקיי. אחת המשמעויות של העידון הזה, או תוצאה נוחה, שבה נוח לעבוד עם העידון הזה של ההגדרה של וורג'נס, זה לשים לב שלפן בודד, בניגוד למראה או סתם עדשה דקה, כמו שראיתם בתרגול, ונראה בהמשך גם בהרצאות, לפן בודד אין סתם מוקד, או מרחק מוקד יחיד. למה זה? אז נצייר פה, שוב פן בודד, עם איזשהו רדיוס R, נזכיר את נוסחת הפן הבודד, שוב, נעלם לי, חזר לי, בסדר, N1 חלקי U ועוד N2 חלקי V שווה
n2 פחות n1 חלקי r, נכון? אנחנו מוכיחים עכשיו? אנחנו מראים שלפן בודד אין מרחק מוקד יחיד, יש למעשה שניים. כאילו מכל צד? כן. זה בדיוק מראה, או הניסוח האחר שזה היה מינוס L אובייקט ועוד L אימג' שווה N2 פחות N1 חלקי R. אז נתחיל ממה שהיינו עושים במראות או בעדשות דקות, עשינו בתחילת השיעור הזה שוב, אלומת קרניים מקבילות, שמגיעה משמאל. כלומר, U שווה אינסוף. איפה תיווצר הדמות? אני אשתמש בנוסחת לוטשי העדשות, או במקרה הזה נוסחת הפן הבודד, מקרה פרטי של נוסחת לוטשי העדשות, יהיה לי N1 חלקי אינסוף, ועוד N2 חלקי V, שווה N2 פחות N1 חלקי R. N1 חלקי אינסוף זה 0, כל דבר חלקי אינסוף זה 0, אז אני מקבל N2 חלקי V, שווה N2 פחות N1 חלקי R. אני אעשה 1 חלקי, או אפוך את, את השברים פה, V חלקי N2, שווה N2 פחות N1 חלקי... רגע, לא מה שרציתי, רציתי להפוך. אז R חלקי N2 פחות N1, עכשיו אני אחלק ב-N1, ואני אקבל V שווה N2 R חלקי N2 פחות N1. אוקיי? קרניים שמגיעות מעצם באינסוף, נפגשות בנקודה, על הציר האופטי, כמו מה שהיינו מגדירים בתור מוקד. אנחנו נצרים את המוקד הזה ב-F2. זה המוקד השני. זה המוקד שנמצא בתווך 2, בתווך שאליו נכנסים. אוקיי? הוא נמצא כאן. זה המרחק F2. מצד שני, אם אני רוצה לשאול מהי הנקודה שקרניים שיוצאות ממנה תיפגשת באינסוף, כלומר דמות תהיה באינסוף, אני צריך לבחור איזושהי נקודה, למתוח איזושהי מניפת קרניים, שתישברנה במקביל, תיפגשנה באינסוף, כלומר V שווה אינסוף, אני ארשום עבורה את המשוואה, N1 חלקי U ועוד N2 חלקי אינסוף, שווה N2 פחות N1 חלקי R, N2 חלקי אינסוף עכשיו זה 0, אז N1 חלקי U שווה U2 פחות U1 חלקי R, כלומר U שווה, U חלקי N1 עכשיו שווה ל-R חלקי U2 פחות, סליחה, N2, זה N2 פחות N1, אני, הכתב שלי מבלבל אפילו אותי, אז נתן את זה, פה היה N2 פחות N1 חלקי R, N2 פחות N1 חלקי R, נכפול ב-N1, U שווה N1 R חלקי N2 פחות N1, וזה F1, זה המוקד משמאל. לפן בודד, לפן בודד יש שני מוקדים ששונים אחד מהשני. הם מאוד דומים, כן, ה-R חלקי N2 פחות N1, זה ביטוי שמשותף לשתיהם, אבל F2 הוא ב-N2, כופלים ב-N2, ו-F1 צריך לכפול ב-N1. איך רואים את זה מיד במונחי ורג'נס? במונחי ורג'נס, הוורג'נס של המוקד מימין, הוא פשוט N2 חלקי F2, נכון? אחד חלקי המרחק, אבל עכשיו האחד במונה הוחלף במקדם השבירה. N2 חלקי F2
זה בדיוק n2 פחות n1 חלקי r. וגם מימין, הוורג'נס בצד אחד הוא, F, הוא n1, מקדם השבירה חלקי המרחק f1, וזה שווה לאותו n2 פחות n1 חלקי r. כלומר, הדברים האלה שווים. אז יש לנו שני מוקדים עכשיו, f1 ו-f2, הם לא שווים אחד לשני, הם לא באותו מרחק, אבל הוורג'נסים שווים. וורג'נסים שווים מתרגמים למרחקים שונים בטווחים שונים, של מקדמי השבירה שונים. אוקיי? אז במקרה הזה אפשר לומר ש-L2 שווה ל-L1, הוורג'נס הוא אותו דבר משני הצדדים, וזה בעצם העוצמה האופטית של הפן. נכון, מה שסימנו קודם במשוואת הפן הבודד בתור F. העוצמה האופטית של הפן היא אותו דבר משני הצדדים, והעצמה האופטית אומרת מה יהיה הוורג'נס תוצאה של וורג'נס 0, כלומר עצם באינסוף, או מהו הוורג'נס המבוקש לאיזשהו עצם, כדי שהדמות תהיה בוורג'נס 0, כלומר באינסוף. אז הוורג'נסים שווים, אבל המוקדים הם עכשיו במרחקים שונים. וזה קורה בגלל ששני הטווחים שונים אחד מהשני. N1 ו-N2 שונים. שאלות. אתה יכול לעלות טיפה למעלה לציור? תודה. רגע, ככה. ככה? כן. תודה. אתה יכול להראות על הסרטוט מה זה L2 ומה זה L1? L2 ו-L1 זה הוורג'נסים. אז אנחנו זוכרים שאת ה... אני יכול... להראות וורג'נס בסרטוט מספרית זה קשה, אבל אני יכול להראות למשל וורג'נס חלש יותר, נכון? וורג'נס נמוך יותר יהיה מ-F1, יהיה למשל הוורג'נס הזה. נכון, הוורג'נס שמתאים למניפת הקרניים הזאת, שיוצאת מנקודה מרוחקת יותר, ואז הוורג'נס שהוא אין חלקי המרחק הזה, יהיה יותר קטן. הקרניים האדומות מאינסוף הן בוורג'נס 0, הוורג'נס הכי קטן, בערך מוחלט. אוקיי, אז הוורג'נסים פה משני הצדדים שווים, הוורג'נסים של המוקדים משני הצדדים שווים, אבל מרחקי המוקדים לא שווים. מקדם השבירה משפיע על הקשר, או נכנס בקשר, בין הוורג'נס לבין המרחק. בדיוק לפי אותה הגדרה שאמרנו קודם, וורג'נס L שווה N חלקי X. X נמדד עם כיוון התקדמות הקרן. יש לי שאלה בעדשות שהן דקות. אומרים ש-F1 שווה ל-F2 תמיד, אבל ב... עדשות אינם דקות עבוד, אומרים שאינם כן. שוות. נכון. כן, אנחנו מיד, זה הדבר האחרון שיש לנו לעשות בשיעור היום, כמו שאמרנו, אנחנו נראה איך אנחנו מחברים שני פנים. כשמחברים שני פנים, אז שוב צד שמאל וצד ימין יהיו באותו תווך, ולכן אם אפשר להתעלם ממה שקורה באמצע, המוקדים יהיו שוב זהים אחד לשני. להתעלם מה שקורה באמצע, בדרך כלל אומר, לקרב את שני הפנים כל כך, שהעדשה היא דקה. בעדשה עבה, אי אפשר להתעלם ממה שקורה באמצע, ואז עדיין יהיו לנו כל מיני סיבוכים עם המוקדים, וגם על זה נדבר אולי כנראה כבר בשיעור הבא, אבל עכשיו נשאר לנו לשיעור הזה, רק לראות איך אנחנו בעצם מחברים פן אחד משמאל עם פן מימין, עוקבים אחרי הקרניים, ומקבלים עדשה. אוקיי? רק שאלה, לפני שנתקדם, למה כן. אין חלקי X? למה דווקא אין חלקי X? ראינו שאם אנחנו רוצים להשוות בין נוסחת לוטשי העדשות לבין משוואת הפן הבודד, ולהכליל או להבין בצורה משותפת את שתי המשוואות האלה ואת הקשר ביניהם,
אנחנו רואים שבעצם המשוואות האלה מתארות את אותה התנהגות מתמטית, או את אותה התנהגות אופטית של הקרניים, אם אנחנו משכללים את ההגדרה מ-1 חלקי U ל-N חלקי U, מ-1 חלקי V ל-N חלקי V. כלומר, אם אנחנו מבינים שבמעבר תווך, המרחקים של עצם דמות, מוקד וכדומה ישתנו בהתאם לתווך, אבל הוורג'נס דווקא נשמר. אז נוח לנו לנסח את המשוואות האלה בשפה של וורג'נס, עם L-I-L-O, או אם רוצים במפורש להכניס את המרחקים U ו-V, אז לרשום ש-L-O ו-L-I בעצם הוורג'נסים מורכבים מאחד חלקי המרחק, U ו-V, אבל גם כוללים את מקדם השבירה, כלומר צריך לכפול במונה במקדם השבירה N. ואז מתמטית עם ההכללה הזאת, מקבלים שהתוצאה נשמרת, המשוואה נשמרת. כאילו ה-X זה ה-V או ה-U? אז בקונבנציות שהיו לנו, אנחנו זוכרים ש-X הוא המרחק אל מפגש הקרניים עם התקדמות הקרניים. אז לדמות ממשית, אנחנו רואים ש-X זה בדיוק V. נכון? זה המרחק V שבו תיווצר הדמות, זה בדיוק המרחק X עם כיוון התקדמות הקרניים. לכן X שווה V עבור דמות, אבל הפוך עבור עצם, כי עבור עצם במרחק U, הקרניים דווקא יוצאות ממנו. ולכן X הוא מינוס U, כי הקרניים נפגשו בעבר, לפני מרחק U, ולא בעתיד בעוד מרחק U. ולכן זה, ההבדל, זה הסיבה לסימן מינוס בהגדרת וורג'נס LO לעומת וורג'נס LI. אוקיי. אתן רוצות 5 דקות הפסקה להתרעננות, או שנמשיך עד סוף השיעור? אוקיי. הפסקה. הפסקה, סבבה. 5 דקות הפסקה, בשלוש ורבע נמשיך. אז למה לא חילקנו במינוס F? איפה? אתה יכול טיפה לעלות, בבקשה? כן, הנה פה ופה. אז למה שעשינו 1 חלקי, כאילו אין 1 חלקי F, למה לא עשינו באחד מהם מינוס? הרי זה אמור כביכול להיות מה שיצר, לא אחרי ההדשה. L2, למה לא עשינו חלקי מינוס F? לא L2, סליחה, רגע. כאילו אחד מהם כמו ה-U שעשינו מינוס. כיוון שאחד הצדדים במשוואה היה 0, כלומר היה אינסוף, אחר כך אינסוף נהיה אפס, אז בעצם איפשהו פה הגנבתי שאני עובד בערך מוחלט בעצם. כלומר, אני מודד את F שמאלה ואת F1 שמאלה ואת F2 ימינה, אז אני כאילו מודד אותם כבר הפוך. אבל עקרונית אני אמורה לעשות מינוס? כן, עקרונית הקרניים נפגשות ב-F2 אחרי מרחק V, ולכן F2 יהיה חיובי, והם יצאו מ-U, ולכן F1 צריך להיות במינוס, אם רוצים לדבר עם הסימנים. סבבה, תודה. יש לי שאלה. כן. את ה-L שווה N חלקי X, מתי אני משתמשת? אז זאת הגדרה כללית, היא נכונה תמיד. ההגדרה של L דרך X נכונה תמיד. אבל מתי? אנחנו גם רואים שהיא מכלילה. נכון, היא מכלילה לנו עוד שתי אפשרויות. אם יש לי איזשהו, יש לי קונברג'נס, נכון? קונברג'נס אומר שתהיה פגישה עם התקדמות הקרניים, כלומר ב-X חיובי. דייברג'נס אומר שתהיה לי פגישה, או הייתה לי פגישה בעבר, X שלילי. אז L שלילי מתאים ל-X שלילי, שזה דייברג'נס, L חיובי, מתאים ל-X חיובי, שזה קונברג'נס. הנוסחה של L לפי X מתאימה תמיד. את ה-L הוא הקרן? במצב זה? כאן אני מדבר על מניפות קרניים באופן כללי, לא אמרתי דמות, לא אמרתי אובייקט. מניפות קרניים כלליות. אם אני רוצה לדבר על מניפת קרניים שיוצאת מאיזשהו אובייקט, אז אני רואה ש...
לאובייקט במרחק U, זה יהיה זה יהיה דייברג'נס, כי הקרניים יוצאות ממנו, ולכן LO יהיה מינוס 1 חלקי U, כי אני רוצה להגדיר פה, כי אם U חיובי, אז X הוא בעצם שלילי. כמו שאמרתי, X שווה למינוס U. הקרניים נפגשו במרחק U לפני שהן הגיעו למסך או למישור ייחוס שלי. לעומת זאת, קרניים שנפגשות באיזושהי נקודה בעתיד, קונברג'נס, מייצרות לי דמות V, ואז X שווה V, ו-Li שווה 1 חלקי X, אם רוצים N חלקי X, שזה N חלקי V. פה משמאל גם אני אחליף N חלקי U עכשיו, באופן כללי. אז הנוסחה הכי כללית היא L שווה N חלקי X, היא תמיד נכונה. אנחנו מכניסים את הסימן של U ו-V במקרים פרטיים, כשאנחנו רוצים לדבר על מרחק עצם או מרחק דמות, ואז צריך לזכור האם הקרניים יוצאות מהעצם או מגיעות אל הדמות. תודה. אתה יכול לעלות טיפה למעלה, אני רוצה לצלם. אוקיי. אז מה שנשאר לנו זה להרכיב עדשה משני פנים. כמו שאמרנו, לעדשה יש איזשהו פן משמאל, עם רדיוס R1, ואיזשהו פן מימין, עם רדיוס R2, שיכול להיות שווה ויכול להיות שונה, וכל אחד מהם יכול להיות חיובי ויכול להיות שלילי, ובמקרה הכללי, יהיה איזשהו מרחק, שנסמן ב-D, בין שני הפנים האלה. המרחק הזה יכול להיות 0 או קרוב ל-0, אבל בדרך כלל זה יהיה קשה, להיות ממש ממש אפס, כי לכל עדשה, לכל פן בעצמו, יש איזשהו עובי שקשור ברדיוס שלו, הוא לא ממש שטוח. אז באופן כללי יהיה איזשהו מרחק בין שני הפנים של העדשה, לפחות על הציר האופטי. אנחנו נרצה תמיד להיות קרובים לציר האופטי, ועל הציר האופטי יהיה איזשהו מרחק. איך נעקוב אחרי קרניים שמגיעות משמאל, נשברות פעם אחת, מתקדמות בתוך העדשה, ואז נשברות פעם שנייה. הכי נוח לעשות את זה באמצעות מטריצות מעקב קרניים. נרשום את שלושת הדברים שקורים פה לקרניים, או בעצם, אם רוצים, שבירה שבירה ותו חופשי באמצע, כלומר, שבירה ראשונה, תווך חופשי, ואז שבירה שנייה. אז נקרא לזה אחת, שתיים, ונסמן את זה ב-D, המהלך החופשי. ונזכור שכופלים מטריצות במעקב קרניים מהסוף להתחלה. כלומר, יש לי איזשהו קרן, R-alpha, אני אצטרך לכפול אותה בשלוש מטריצות. המטריצה הכי קרובה לקרן הנכנסת תהיה מטריצת השבירה הראשונה, אחר כך יהיה לי מהלך חופשי D, בסוף, כלומר משמאל כדי להתחלה, מטריצת שבירה 2. זה משנה שאתה כותב את זה משמאל לימין? מימין לשמאל? כן, אני כאן כותב את זה לפי הסדר, אני מתחיל מהקרן הפוגעת, ואני אסיים עם הקרן היוצאת. אז אני כותב את הקרניים, ואז אני זוכר שהדבר הראשון שקורה לקרן הנכנסת, כלומר שהכי צמוד אליה, זה השבירה הראשונה.
ואז אני מקבל לא, אבל אני מקבל אם אתה יכול לכתוב את זה בכתב, כאילו כביכול במראה, כאילו שה-R אלפא יהיה בצד שמאל וכל השאר יזוז בהתאם. לא, אנחנו כופלים, בכפל מטריצות צריך לשמור תמיד על הסדר, הוקטור צריך להיות הכי מימין, ואז המטריצות לפי הסדר הכרונולוגי של מה קורה לקרן, מימין שמאלה. כפל מטריצות אי אפשר להפוך את הסדר. אוקיי. טוב, אז מה קורה לקרן כשהיא עוברת שבירה ראשונה? דיברנו על זה בשעה הקודמת. מטריצת מעבר תווך פן, בפן בודד, יהיה לנו, אם המקדם, מקדם שבירה משמאל זה N1, באמצע N2, ומימין בינתיים נקרא לזה N3, אחר כך זה יהיה שוב פעם N1, אז יש לנו פה 1, 0, N1 חלקי N2, ו-N2 פחות N1, חלקי R, אלא אם פספסתי משהו, איפה המטריצה שלנו? מטריצה חביבה, N2 פחות N1 חלקי N2R גדול וסימן מינוס. אז נחזור לכאן, סימן מינוס, והיה שם גם N2 למטה, נכון? נבדוק שלא פספסתי. R N, R N2. R N2, הפרש חלקי N2, מינוס ו-R. הפרש חלקי N2, מינוס ו-R, סבבה. אז זה השבירה הראשונה. מהלך חופשי, אנחנו זוכרים את זה, הזווית לא משתנה, זה קו ישר, אז השורה השנייה היא 0,1, השורה העליונה היא 1D. זה מטריצה של התקדמות חופשית של קרן אור, בתווך אחיד. עכשיו יש לנו עוד שבירה של קרניים, בפן בודד, השורה העליונה היא כמו קודם 1-0, שום דבר לא קורה. אתה יכול להגדיל ככה גם את המטריצה הראשונה? אם אני יכול מה? להגדיר כמו שהגדרת את המטריצה D. מה זאת אומרת אם אני יכול להגדיר את המטריצה הראשונה? אמרת שהיא מטריצה של התקדמות חופשית של קרן בתווך אחיד. לא, זה התקדמות חופשית. כן, אז אתה יכול להגדיר גם את הראשונה שהייתה לפני? זה פן בודד. זה הפן הבודד השמאלי, מה שעשינו בשיעור הראשון, בשעה הקודמת. מטריצת שבירה בפן בודד. במקרה הזה הפן הבודד השמאלי. זה התקדמות חופשית, תווך אחיד. פן בודד כולל מעבר תווך, ולכן יש פה את ה-N'ים, והוא כולל את העקמומיות של הפן, שזה הרדיוס. ספציפית R1. כי הפן השמאלי יש לו רדיוס R1. מטריצה 2, כלומר הראשונה פה, זה הפן הבודד הימני. כאן יש לי מעבר תווך מ-N2 ל-N3, אז יהיה לי N2 למעלה, N3 למטה. מצד שמאל יהיה לי מינוס N3 פחות N2, חלקי N3, כי עכשיו אני עובר מתווך 2 לתווך 3, והרדיוס שלי יהיה מינוס R2. למה מינוס? כי הקרן שלי בפנים פוגשת את הפן מהצד הקאור שלו. נכון, הקרן הראשונה פגשה את R1 בתור פן כמור, והיא עברה מהפן הצד הכמור לצד הכאור, הגדרנו את זה כרדיוס חיובי, אבל עכשיו הקרן בפנים פוגשת את הפן השני מהצד הכאור ועוברת לצד הכמור, אז היא פוגשת דווקא פן, פן כאור כביכול, אז הרדיוס פה יהיה שלילי, יהיה מינוס R2. אוקיי, אז בינתיים רק רשמתי את המטריצות. שאלות עד לכאן. איזה מראה זאת היא עוד פעם? הפן הראשון זה כמור והשנייה מציירת? ציירתי את שניהם בתור כמור, זה כללי, אני יכול לשים בארי מה שאני רוצה, אבל ציירתי את זה בתור כמור וכמור, דו כמור, עדשה דו כמורה. אוקיי.
כאילו לקרן אור שהיא באה לדשה השנייה, זה יהיה בשביל הכאור, בגלל זה עשית מינוס? כן, כי היא פוגשת את זה מהכיוון ההפוך, היא פוגשת את זה מבפנים. אבל אני אקרא לזה כמור, נכון? נכון, אנחנו נתאר את זה מבחוץ, תמיד okay. כמראה דו-כמורה, אבל כשאנחנו חושבים את המטריצה, אנחנו עובדים עבור קרן בפנים, אז היא צריכה לראות את זה ככאור. אוקיי, אז יש לי כאן עכשיו כפל של שלוש מטריצות, אני אקרא לזה ביחד M, מטריצת מעבר הקרניים שלי, בואו נשים את זה אפילו בתור מין M מסוגננת כזאת, זאת לא הגדלה, זאת מטריצה, ונכפול. עכשיו, מתמטיקה, נכפול שלוש מטריצות אחת בשנייה, זה לא יהיה כיף, זה לא יהיה יפה, אבל פעם אחת צריך לעבור את זה. אני אצמצם את המינוסים פה קצת מצד שמאל, N3 פחות N2, חלקי R2, N3, N2 חלקי N3, ועכשיו אני אכפול כבר את המטריצות מימין, יש לי ארבעה איברים לחשב, כל פעם אני כופל שורה בעמודה. אז השורה הראשונה, 1D כפול 1 מינוס N2 מינוס N1 חלקי R1 N2, אז יהיה לי 1, אני רואה שאני אצטרך פה יותר מקום, 1 פחות D חלקי R1, N2 פחות N1 חלקי N2. זה היה האיבר העליון שמאלי. האיבר העליון ימני הוא 1 D כפול 0 N1 חלקי N2, 1 כפול 0 זה 0, אז נשאר לי רק D N1 חלקי N2. שורה שנייה, שורה תחתונה כפול שמאל, 0 1 כפול 1 משהו, 0 כפול 1 זה 0, 1 כפול זה נשאר אותו דבר, פשוט מינוס, N2 מינוס N1, חלקי N2, R1, ובצורה דומה, שורה תחתונה טור ימני, 0 כפול 0 זה 0, ועוד 1 כפול N1 חלקי N2. אז כפלתי את שתי המטריצות הימניות. נמשיך. שורה עליונה יהיה מאוד קל לכפול, נכון? 1-0. זה אומר שלא משנה במה אני אכפול את זה, אני אקח את האיבר מהשורה הראשונה, אכפול אותו באחד, והאיבר בשורה השנייה לא משנה מצד ימין, כי הוא מוכפל באפס. אז אני פשוט מעתיק את השורה העליונה. 1 פחות N2 פחות N1 חלקי N2, D חלקי R1. אבל זה לא שורה כפול טור? מה? כן, אני כופל שורה בטור, אבל אני שם לב שהשורה שאני כופל בה היא מיוחדת, היא שורה שיש בה 1 ו-0. אז ה-1 יוכפל באיבר העליון בכל טור, וה-0 יוכפל באיבר התחתון בכל טור. אה, זה בכל טור? זה לא רק הראשון בראשון? האיבר השמאלי עליון זה השורה הראשונה כפול הטור הראשון, השורה העליונה כפול הטור השמאלי, האיבר הימני עליון זה השורה העליונה כפול הטור הימני. אז אני פעמיים כופל פה שורה בטור. שורה בטור שמאלי ואז שורה בטור ימני. אבל כיוון שהשורה הזאת היא השורה המיוחדת 1-0, תמיד ה-0 יכפול לי את החלק התחתון בכל טור, אז הוא לא מעניין אותי, ו-1 יכפול לי את החלק העליון בכל טור, כלומר פשוט יעתיק אותו, אז השורה 1-0 היא שורה מיוחדת, היא פשוט מעתיקה את כל מה ש... היא פשוט מעתיקה את השורה העליונה לעצמה. זה הדבר האחרון שיהיה יפה בתרגיל הזה, שורה אחת שאפשר פשוט להעתיק בלי יותר מדי להסתבך. השורה הבאה, כל הגועל חוזר, צריך עכשיו לכפול את השורה הזאת, התחתונה, בטור השמאלי. נעשה את זה בעדינות. N3 פחות N2 חלקי N3 R2 כפול 1 מינוס D חלקי R1, N2 פחות N1 חלקי N2,
פחות N2 חלקי N3, רגע, N2 פחות N1 חלקי N2 R1. אוקיי, כפלתי בינתיים את השורה התחתונה בטור השמאלי. הייתה שאלה? לא אמור להיות מינוס בהתחלה? בהתחלה של מה? שאלה, הרי זה מינוס... לא, לא, בסדר. אוקיי. בסדר? אז זה איבר גדול ומכוער, קורה? איפה יכול להיות מינוס ב-N3 מינוס N2? בהתחלה חייב להיות מינוס. היה N, היה N3 מינוס N2 מינוס, אבל היה גם מינוס R2 למטה. את שני המינוסים האלה צמצמתי, ועברתי פשוט לפלוס למעלה ופלוס R2 במכנה. אלה שני מינוסים שחסכתי, אחד עם השני. איבר אחרון, יש לי לזכור... למה היה מינוס R2? כי אמרנו שהקרן מגיעה לפן הימני מבפנים. אז אם הפן הוא כמור כלפי חוץ, הוא כאור כלפי פנים, הקרן רואה פן הפוך, ולכן היא שמה את הרדיוס בסימן מינוס. אוקיי. הדבר האחרון שנשאר לי, שורה תחתונה כפול טור ימני, אז יהיה לי כאן N3 פחות N2, חלקי N2, N3 R2, כפול dn1 חלקי n2, ועוד n2 חלקי n3, n1 חלקי n2. אוקיי? כפלתי שלוש מטריצות אחת בשנייה, וקיבלתי מטריצת תוצאה. שאלות עד לכאן. אוקיי, עכשיו נתחיל לפשט. קודם כל נשים לב ש-N2 מצטמצם פה עם N2, באיבר השמאלי תחתון, ו-N2 מצטמצם עם N2 באיבר הימני תחתון. זה תמיד קורה. בנוסף, אם העדשה שלי היא נמצאת באותו חומר, אותו חומר משמאל ומימין, נגיד עדשה במשקפיים באוויר, שני הצדדים זה אוויר, אז N1 שווה ל-N3. אז אני אתחיל לצמצם N1 ב-N3, וזה יעזור לי כאן, לצמצם N1 ב-N3, וכאן N1 ב-N3. אוקיי, האם זה עוזר לי בעוד מקומות? לא שאני רואה כרגע. אז בואו נעתיק עכשיו את התוצאה קצת יותר נקייה שלנו. אחת פחות N2 פחות N1 חלקי N2, D חלקי R1, D N1 חלקי N2, N1 פחות N2 חלקי N1 R2, אני עכשיו משנה את השם של N3 ל-N1, אמרנו שהם שווים, 1 פחות D חלקי R1 N2 פחות N1 חלקי N2, פחות N2 פחות N1 חלקי N1 R1. למה אמרנו ש-N1 שווה ל-N3? זה קורה כשההדשה שלי נמצאת באיזשהו תווך אחיד משמאל ומימין. נגיד אוויר, זכוכית, אוויר, כמו משקפיים. אז התווך N1 שווה לתווך N3 כשניהם אוויר. מה? אבל אם יהיו לא שווים, נשתמש בנוסחה הקודמת בכתום? כן, אם יש לי נגיד עדשה שצד אחד שלה זה אוויר ואז זכוכית ואז מים, אז אני אצטרך את הנוסחה המלאה, כי N1 לא שווה ל-N3. אבל אם זה משקפיים, אז כן N1 שווה N3, ואז זה קצת מפשט. אבל לא אמרנו שזה רק בטבלה מקבילה קורה? כאילו במינוס אמרנו שזה לא...
טבלה מקבילה יש את התוספת שהארים שניהם אינסוף, כלומר שני משטחים שטוחים. אוקיי, האמת היא, אנחנו אפשר תכף יהיה להציב מה קורה כש-R פה שווה אינסוף, R1 ו-R2, ונראה אם אנחנו משחזרים תוצאה של טבלה מקבילה. אבל בינתיים רק שמתי ששני הצדדים הם אותו צד, N1 שווה N3, ואז אני מקבל במקום N3 N1, כאן פחות N2, חלקי N2 R2, D. D חלקי R2. רגע חסר יובר, זה הראשון, ויש פה ועוד אחד. אוקיי, אז בהתאם לבקשת הקהל, בוא נשאל מה קורה בטבלה מקבילה, כש-R1 שואף לאינסוף ו-R2 שואף לאינסוף. איך הכי נוח לעשות את זה? נעתיק פה, כדי לא לכתוב עוד פעם את אותו דבר. כל מקום שכתוב לי 1 חלקי R, אני זורק, כי R הוא אינסוף. אז פה יש לי R1 ששואף לאינסוף, אז אני יכול למחוק את כל הביטוי הזה. פה מימין יש לי D חלקי R2 שהולך לאינסוף, כלומר לאפס, אז אני מוחק גם את זה. משמאל יש לי פה R2 שכופל משהו, או 1 חלקי R2 שכופל משהו, אחר חלקי R1 שכופל משהו, אז גם את אלה אני אמחוק. לא נשאר לי כלום מצד שמאל. מה קיבלתי? מטריצה מאוד פשוטה. אחת, Dn1 חלקי N2, 0 ו-1. מישהו זוכר איך נראית הטבלה מקבילה? אני אזכיר, בטבלה מקבילה גם היה לנו, כשדיברנו גם אוויר מבחוץ, n1 היה שווה 1, המטריצה הייתה 1, d חלקי n הפנימי, 0 ו-1. בדיוק מה שקיבלנו כאן. Okay? אם r הולך לאינסוף, זו בדיוק טבלה מקבילה. אבל במקרה הכללי זה קצת יותר מסובך. כן, הבנתי, למה לא קרה כלום ל-dn1 חלקי 2? כי d הוא לא 0. ו-N1 ו-N2, D הוא לא אינסוף והוא לא אפס, ו-N1 ו-N2 הם לא אינסוף ולא אפס. אז זה נשאר. כש-R הולך לאינסוף, אני יכול לזרוק את כל האיברים שעובדים כמו 1 חלקי R. כשהיה לנו N2 פחות N1, אז התייחסת לזה בתור אפס? כשהיה מה? N2 פחות N1? כשהיה N3 פחות N1, ואני לא חושב שהיה כזה. לא, אבל למה מחקת? בגלל שזה היה כאילו אפס, לא? לא, כי היה 1 חלקי R1 או 1 חלקי R2. כי אנחנו רואים שכל ה... כאן יש חלקי R1, כאן יש חלקי R2, וכאן יש חלקי R2. וכאן יש חלקי R1. כל פעם שאני, בטבלה מקבילה, כל פעם שאני מחלק ברדיוס, אני מקבל אפס. אז כל מה שהקפתי כאן בעיגול, כל מה שכופל מה שהקפתי בעיגול, כלומר, זה... זרקתי. טבלה מקבילה זה מקרה מאוד פשוט. אפשר לחשוב על זה כמקרה מאוד פשוט של עדשה בקירוב הזה שעשינו, נכון? עשינו פן ועוד פן, שזה בעצם חוק סנל ועוד חוק סנל, על משטחים כדוריים, מרחק חופשי באמצע, ואז מגלים שטבלה מקבילה זה מאוד פשוט, כי כל הערים נופלים וזה הרבה הרבה יותר קל מאשר בדרך הארוכה, אבל זו בדיקה טובה לעצמנו. קיבלנו את התוצאה הנכונה בגבול מוכר וידוע. במקרה הכללי זה יותר מסובך. יש לי שאלה על מה כתבת בסגול? בסגול פה? כן. טבלה מקבילה. זה השירוב של טבלה מקבילה? אבל כתבנו בעבר ש-D כפול N1 חלקי N2. למה כתבת D חלקי N? כי כתבתי כאן שבטבלה מקבילה אני מניח גם שאנחנו עשינו את זה כש-N1 שווה ל-1. כלומר שטבלה מקבילה באוויר. בעצם אנחנו עכשיו מבינים שטבלה מקבילה כללית, לא, אם לא היה אוויר בחוץ, היינו צריכים את כל זה, היינו צריכים N1 חלקי N2
באיבר הימני עליון. כלומר, בלוק של זכוכית יתנהג אחרת באוויר או בתוך אקווריום של מים. כי N1 ו-N2 שניהם חשובים. אוקיי. אבל חזרה למקרה היותר כללי שלנו, אין לנו ברירה, אנחנו נמצאים בטבלה לא מקבילה, כלומר הארים שלנו הם לא אינסוף. אבל אנחנו עדיין יכולים לקוות לאיזושהי הקלה. זו הדשה כללית בינתיים מה שאמרנו. ואנחנו רואים שהיא מסובכת, כל ארבעת האיברים במטריצה הם לא טריוויאליים, הם לא סתמיים. אבל אפשר לקחת קירוב של עדשה דקה. מה זה אומר עדשה דקה? שה-D שלנו יהיה קטן. D קטן. דרך אחרת לומר את זה, היא להגיד ש-D קטן ביחס למשהו שיותר גדול משמעותית, והדבר הזה יכול להיות או U ו-V מרחקי האובייקטים שלנו, האובייקט והדמות, או R. אפשר לומר ש-D חלקי R קטן ביחס לאחד. כל פעם שיהיה לנו D חלקי R, אנחנו נזרוק אותו. זה לא בדיוק אותו דבר כמו להגיד ש-R מאוד גדול, כי יכול להיות ש-R עדיין סביר, אבל מספיק ש-D יותר קטן ממנו, ואנחנו כבר לא נזרוק סתם איברים שיש בהם אחד חלקי R, אבל כן נזרוק איברים שיש בהם D חלקי R, כי D הוא קטן. אז מי איברים... אולי יכלנו לא לכפול במטריצת התקדמות. כן, זה מאוד דומה ללא לכפול במטריצת התקדמות, או לעשות ישר פן ועוד פן. מתמטית זה מאוד מאוד דומה. אז בואו נזרוק את האיברים שיש בהם כפל ב-D, עם D קטן. זה הולך, זה הולך, זה הולך, וזה הולך, שבעצם כופל את זה. אז בעדשה דקה, מה נשאר לנו? אחת, אפס, אחת, והדבר האחד שלא יכולנו לזרוק אותו, N1 פחות N2 חלקי N1 R2, פחות N2 פחות N1 חלקי N1 R1. אוקיי, יש כאן עוד פישוט מתמטי קטן שאפשר לעשות, אם נשים לב, ש-N1 פחות N2 חלקי N1 R2, פחות N2 פחות N1 חלקי N1 R1, כלומר האיבר היחיד שהוא לא טריוויאלי בפטריצה הזאת, אני יכול להפוך את הסימן באמצע, N1 פחות N2 חלקי N1 R2, ועוד N1 פחות N2 חלקי N1 R1, ועכשיו לעשות גורם משותף, N1 פחות N2 כפול 1 חלקי N1 R2, ועוד 1 חלקי N2 R1. זה מין פישוט קטן כזה שאני יכול לעשות, להכניס אותו בחזרה למטריצה. והנה לי מטריצה של עדשה דקה. היא תלויה בהפרש מקדמי השבירה. אוקיי? מקדמי השבירה רלוונטיים. אם יש לי סתם אותו תווך, אז לא משנה מה, איזה מסלול עקום אני מסתכל עליו, אם מקדמי השבירה שלי זהים, אין שבירה, אז זה פשוט תווך חופשי, 1, 0, 0, 1, כלומר, גם היא דקה, אז עובי 0, פשוט כלום, לא קורה שום דבר. היא תלויה ברדיוסים, ברדיוסי העקמומיות, R2 ו-R1. ובמקרה שדיברנו עליו קודם, ש-N2 גדול מ-N1, ו-R1 ו-R2 גדולים מ-0, כלומר, עדשה הכי פשוט שהיה לנו דו-כמורה שהיא צפופה יותר באמצע, אז אם N2 גדול מ-N1, אנחנו נקבל שהגודל כאן הוא שלילי,
הגודל כאן יהיה חיובי, ואז נקבל שאפשר לרשום את זה בתור 1, 0, 1, ומינוס משהו, נקרא למשהו הזה 1 חלקי F. סימון. אוקיי, ברור לנו מה, למה הסימון הזה מרמז, הוא מזכיר לנו את המטריצה של מראה, שהייתה 1, 0, 1, מינוס 2 חלקי R. זו הייתה מראה כדורית. אנחנו זוכרים שבמראה F שווה R חלקי 2, מרחק המוקד. אנחנו רואים כאן שעדשה דקה מתנהגת בדיוק כמו מראה. יותר מסובך להגדיר את המוקד שלה, את מרחק המוקד F. אוקיי? מרחק המוקד של עדשה דקה, 1 חלקי F, הוא בעצם נתון על ידי N2 מינוס N1, 1 חלקי N1 R2 ועוד 1 חלקי N2 R1. אז למי ששאלה בתחילת השיעור, זה לא סתם 2 חלקי R, או R חלקי 2, אם הופכים את זה. אוקיי? המוקד של עדשה דקה יותר מסובך למצוא מאשר סתם במראה. יש פה שני רדיוסים ולא רק אחד, ויש גם מקדמי שבירה שנכנסים לסיפור, כי התווך השונה הוא מה שעושה את השבירה. אבל עדיין המתמטית יש לנו מטריצה שבסך הכל מתנהגת כמו מראה. קרן פוגעת, היא לא קופצת למעלה או למטה, כי כש-D צומצם לאפס, כביכול נקודת הפגיעה כמעט זהה לנקודת היציאה. אז אין הבדל ב-R, אין הבדל בגובה, במרחק מהציר האופטי, אבל הזווית משתנה, מתרכזת או מתפזרת, לפי איזשהו מרחק מוקד אפקטיבי. ככה אנחנו בעצם מסיימים עכשיו את השיעור השלישי של מה זה עדשה ואיך להבין מתמטית בצורות שונות את האפקטים האופטיים של עדשה. בעצם ברכיב האופטי אולי הנפוץ והפשוט השימושי ביותר, שהוא לא טריוויאלי, עדשה דקה, מין שני פני זכוכית קרובים אחד לשני, קרובים מאוד כדי שאפשר יהיה לעשות את הפישוטים המתמטיים האלה, שאם היא יותר כמורה מכאורה, היא תרכז קרניים, ואם היא יותר כאורה מכמורה, אז היא תפזר קרניים. בדומה למראה כאורה או כמורה. שאלות. אמרת שכאורה תפזר? כן. אם מראה, אם עדשה שהיא יותר כמורה מכאורה גורמת לריכוז קרניים, אפשר לראות את זה למשל, אם ה-R'ים פה חיוביים, ו-N2 יותר צפוף מ-N1, אז יש פה מספר חיובי כפול מספר חיובי, כלומר F חיובי, מרחק מוקד חיובי, דמות קרניים מעין סוף תיפגשנו במרחק המוקד, כלומר במרחק V חיובי ממשי, דמות ממשית, קרניים מעין סוף, זה אומר ריכוז של קרניים. הצד ההפוך של זה, הוא שאם הארים שלי שניהם שליליים, או מספיק שיותר, השלילי יותר גדול מהחיובי, אז אני אקבל כאן גודל חיובי כפול גודל שלילי, כלומר F שלילי, מרחק מוקד שלילי, זאת אומרת שקרניים שמגיעות מעין סוף, לא תיפגשנה בנקודה אחרי העדשה, אלא בעצם תראינה כאילו הן יצאו מנקודה בעבר, כלומר הקרניים האלה המשכים אחורה שלהם נפגשות באיזשהו נקודה V מדומה, V שלילי, והקרניים האלה מתפזרות. אז עדשה, צריך לסמן את זה ככה, עדשה שהיא כאורה, או עדשה, היא עדשה מפזרת. היא מפזרת קרניים. אוקיי? אוקיי. שאלות נוספות. וזאת נקראת עדשה דקה, נכון? כשאתה מצייר את זה ככה? כן, כשאני מצייר אותם קרוב אחת לשנייה, זה מרמז שהעדשה דקה. כלומר שה-D, שזה המרחק הזה, הרבה יותר קטן מה-R לצורך העניין,
שזה המרחק הזה, או בצד הכמור, המרחק הזה. אני מצייר את העדשה כדקה. העובי יותר קטן משמעותית מהרדיוס. תוכל להסבר עוד פעם למה עשית שוויון בין מטריצת מראה כדורית למטריצת עדשה דקה? כי הצורה מאוד דומה. הצורה של מטריצת מראה כדורית הייתה 1-0, למעשה מינוס 1 חלקי F ו-1. כשבמראה כדורית F הוא מאוד פשוט, הוא חצי R. ראיתי בעדשה, זו הייתה מראה כדורית, בעדשה דקה קיבלתי שהצורה היא 1-0-1 משהו. אז אני רואה פה פשוט מהדמיון שעדשה דקה מתנהגת כמו מראה כדורית. היא משפיעה על קרניים באותה צורה. הנקודה העדינה היחידה היא לשאול מה זה ה-F, מהו מרחק המוקד של עדשה דקה. אוקיי, אז מרחק המוקד יהיה F. מרחק המוקד שלי יהיה מינוס 1 חלקי Z. כשבמראה כדורית זה היה טריוויאלי, זה היה R חלקי 2, בעדשה דקה אני אצטרך להכניס פה את כל אותו ביטוי מלמעלה, N2 פחות N1, 1 חלקי N1 R2 ועוד 1 חלקי N2 R1. ועוד דבר אחד שאפשר לומר על זה, הוא שבמקרה העוד יותר פשוט, כשבחוץ יש אוויר, N1 שווה 1, אז אפשר לפשט את זה קצת למינוס 1 חלקי N2 פחות 1, 1 חלקי R2 ועוד 1 חלקי N2 R1. כלומר, גם את N1 אני יכול כבר לפשט אותו ל-1. שאלות. אתה יכול אולי להדגיש את המטריצות שאנחנו בסופו של דבר צריכים להשתמש בהם, כדי שנוכל אחרי זה שנסתכל ב-PDF? אז קודם כל, יש לכם כבר, אני חושב שעלינו די מוקדם בסמסטר, את הדף הזה, דף כזה, עם המטריצות, סיכום מטריצות מעבר קרניים? לא ראיתי את זה, אוקיי. אני אבדוק שוב, אבל לדעתי עלינו את זה כבר. ושם מופיע עדשה דקה, וכמובן מראה כדורית, משטח דיאלקטרי כדורי, שזה בעצם פן בודד. הדברים האלה מופיעים כבר. ואני אסתם גם בתרגול, אתם תתרגלו יותר עדשות דקות מעדשות כלליות וכדומה. כלומר, הנוסחאות המשמעותיות ביותר, הם אלה שתחזונה בתרגולים ובתרגילי הבית, ואז כמובן גם במבחן. שאלות. אוקיי, אם לא, אני אצטרף את ההקלטה.